לבין, דפקתי לך פטיש ברגל, משהו כזה. או לבין לשים פשוט נשק. זה אומר, מישהו מנסה לברוח ממך, אתה פועל בצורה שבו הוא מבין שהוא לא מסוגל לזוז. לזוז. אבל באותו נשימה, מידנייט, בצורת הלטאה של טיימי, לא יכולה לעשות ארס. אין בזה שום מגיע לנו מצוי. אני פשוט חושב שזה עניין של אתה פוגע, אז אתה, מה שאתה לומד כחלק מהעובדה של הסנטינל, זה את היכולת פשוט לתפוס את הבן אדם בצורה שהוא לא יוכל לזוז. זה טכניקה של לימוד לחימה, אני למדתי דברים כאלו. אז צריך מבוסס על איזשהו מיומנות. אבל זה לא בטח, זה יכול להיות גם מבחינת שכנוע. שכנוע? אתה יכול לגרום למישהו לחשוב שהוא לא מסוגל לזוז. כן, אבל אני הייתי לא מגביל את זה מבחינת גלגול הצלה, אלא מגביל על ידי גודל. אני חושב גודל? שני קריטריונים מעליך, לא תצליח לעצור אותו, לא משנה מה. אני חושב שגודל זה פשוט רלוונטי פה. אני חושב שגודל פשוט רלוונטי פה. נגיד יש לך באמת את הדרואיד שבמקור יש לו 8 כוח, והוא אפילו תופס ענק שיש לו כוח 24, למה שהוא יצליח לעצור אותו? רגע, אני אענה לך על זה. השאלה היא האם... השאלה היא לא כוח פיזי, אתה לא עשית על מישהו עכשיו גרפל ואתה לא מאפשר לו לזוז, אתה עשית מכה רגעית שמפריעה לו בתור המסוים הזה להצליח להתקדם הלאה מאיפה שהוא נמצא. זה יכול להיות טריפ אטאק, זה יכול להיות לשים לו מקל בגלגלים, זה יכול להיות לתת לו מכה באחור שלו, שתשומת הלב שלו עוברת הלאה מלצעוד עכשיו. לא חייב להיות שאלה של סטרנגס. לדוגמה, מקרה מהחיים האמיתיים. אם אתה מכה מישהו בשרפת מתישהו מוציא אוויר החוצה, אתה תגרום לריפלקס קיבוץ שרירים שיגרום לאלם במערכת הנשימה. אנשים לא זזים במקרה הזה, אלא עומדים ומתקים עד שהם מבינים מה קורה. יש דבר כזה שקוראים לו דקן. דקן פירושו מכה בשריר, זה גורם לשריר להתכווץ מאוד מאוד חזק. זה יכול להיות רגיע יותר, רגיע פחות. קח אחד כזה ברגל, בבקשה, צלה לאן שאתה רוצה. אני חושב שאתם לוקחים את זה יותר מדי פיזית, כי אם תקחו את זה, זה פיט, יש פיטים שהם כמעט מכלים קסם. זה לא עניין של טכניקת לחימה, לדעתי. אנחנו מנסים להצדיק את זה שזה לא בהכרח קשור לסטרנגס. זה מה שאני אומר, אנחנו מנסים להצדיק את זה שזה לא בהכרח קשור לסטרנגס, להבדל סטרנגס בין מר סנטינל לטרגט אב סנטינל. ובגלל זה אני לא חושב שצריכים גלגולי הצלה. אני חושב שפשוט... רגע, כן, אני מנסה לומר את זה, זה יעזור. אני חושב שזה פשוט צריך להיות כמו שגרפל בעיקרון, מה הוא עושה? מוריד את המהירות של מישהו מולך לאפס, כמו שהסנטינל עושה. מה ההגבלה היחידה שלו? הגודל של האויב. הסנטינל מביא לך אפשרות אחרת לעשות את אותו אפקט. לא, גרפל זה גם מוגבל על ידי גודל וגם יש בדיקת מיומנות. נכון, אבל זה הבדל בין יכולת שאתה יכול לעשות בלי פיט לבין מה שאתה עושה עם פיט. זה פיט. יש את ההגבלות השונות, זה עניין שונה. ברגע שזה פיט לבין פעולה שכל אחד יכול לעשות, זה רמת כוח. אני חושב שההבדל בפיט הוא שאתה מתקיף, פוגע, עושה נזק ומקבל את העצירה בחינם. אתה יכול לעצור. נכון. אבל אתה מגלגל, בסדר, אתה מגלגל מתקפה מול ארמור קלאס. גרפל אתה מגלגל אתלטיק נגד דיסי שהוא הזריקה של השני. שניהם אתה מנסה, אתה עושה גלגול נגד גלגול. מה אם זה יהיה strength save כשה-DC הוא המספר פגיעה? אז אתה, לא, אני אגיד לך מה הבעיה עם השיטה הזאת. כשאתה עושה גרפל או כל שיטה כזאת, אתה בעצם עושה תחרות בין קוביות, בין abilities. ברגע שזה fit, אתה כבר גלגל את התקיפה, כבר יש את הקוביה הראשונה, ואז אתה אומר, רגע, אני עכשיו יוסיף עוד קוביה. אתה מוריד את הפיט לאביליטי רגיל. אתה אומר, אוקיי, אל תגלגל רק קוביה אחת ותעשה אפקט. אתה אומר, תגלגל קוביה, הוא יגלגל קוביה, אתה מוריד את הסיכוי באחוזים מאוד מאוד גבוהים לאביליטי רגיל.
כי אני יכול, attack of opportunity, לעשות grapple. זה attack of opportunity, זה attack. הוא עבר לידי, יצא מהטווח, אני עושה לו grapple. אותו אפקט. זה שהוא sentinel, הוא עוצר אותו במקום, בלי שיהיה לו את האפשרות להתנגד אליי. שים לב שבסנטינל הוא גם מאבד משהו. כשאתה עושה גרפל אתה יכול להחזיק אותו יותר מתור אחד. הסנטינל זה רק תור אחד. זה רק אומר, תעמוד במקום. ולסנטינל יש עוד יכולות, חושב מזה. הולך רגע לחמם לעצמי. כן, אבל... היום שאם אנחנו נשביב את זה לגרפל, אתה רואה שיש פה הרבה מאוד דמיון. איך שהם פועלים. הגרפל זה תחרות, זה לא עושה נזק, וזה מוחזק עד ל... עד לזמן שבו השני מנצח לתחרות ומשתמש באקשן שלו, הסנטינל זה רק לתור אחד, והוא עושה, וזה רייד און למתקפה. אוקיי, בוא נעשה את זה. בוא נעשה את זה עם הגבלת גודל ונראה איך זה יוצא. עוד משהו. אני כיחיד שיש לי את זה, די מסכים להגבלת גודל, נראה לי גיוני, אם אני טיימי לא לעצור משהו שהוא לארג', או אם אני מדיום לא לעצור משהו שהוא יוג'. אוקיי, בוא נעשה את זה. בואו נעשה את זה, דרך אגב, אין מישהו שעוד דברים לפני שמתחילים? יצא עדכון גדול ל-Beyond 20, אני תוהה אם זה, אם ראיתם את זה או שאני משפיע עליכם. אני ביטלתי את שתי אפשרות של הקוביות כדי שזה לא ישגע אותי. זהו, שעכשיו עם העדכון הזה, זה עובד יחד עם הקוביות. למה אתה אין לי מוכן למה אתה חושב. לא, לא, העניין הוא שזה איטי מדי. זה ההבדל, האנימציה הופכת... ככה זה עכשיו איטי לי ברמות, תבדוק שבדלפן שלך מוגדר Hardware Acceleration. זה צריך לזה. מוגדר מה? Hardware Acceleration. יש לך בתפריט של הדמות הכי למטה אתה יכול לכבות את הקוביות. אוקיי, ערן? כן. אני רק רוצה להזכיר את מה שקרה לפני שהתחלנו את הקרב פעם קודם ששיר עשתה, כי עשינו את זה בסוף להפגש. בוא נעבור לסצנת משחק ובואו תגידו לי מה קרה פעם קודמת. מישהו רוצה להגיד? אני לא, אני הפכתי לחתול, חשבתי שהם אנשים נחמדים ולא יסרקו אותי מהצוק, אז הם באו לזרוק אותי מהצוק, ואז החלטתי, לא. והפכתי למשהו גדול, ומה שאני עליו, אז בוא נראה אם הוא יכול להחזיק 15 טון דינוזאוס בלילה. אוקיי, אני טיפה ארחיב על זה, אתם במפגש הקודם, בואו אני גם אעביר אתכם למפה. במפגש הקודם ניסיתם לחזור למקום שבו ראיתם דראו. שוב היו שם דראו שירו על הכביש משום מה, וזה היה מוזר. אחרי זה, כשהם ראו את ההתנגדות שעומדת מולם ניסו לברוח, אתם עצרתם אותם. מה קרה למוזיקה שלי? ואחרי זה מצאתם עוד דראו ועוד יואנטי קשורים ואזיקים לקיר שסיפרו לכם שיש פה נגות ומה שהן עושות זה משתלטות לאנשים על המוח. שנייה, אני חייב צריך להזיז את השמות חזרה למקום הקודם שלהם בגלל שעידן קיבל את זה. דאמת. הם הסכימו לעזור לכם, הסכימו לעזור לכם אם תשחררו אותם. מה? אצלי וזיריה? יש לנו פה את זירק ואצלי, כן. מי? על מה אתם מדברים? הדראו והיואנטי. יונטאי והדראו. זה נכון? כן. ואז התקדמתם לכיוון לכיוון המקום שבו אמרו לכם ששם נמצאים נגות והתגנבתם פנימה והם לא שמו לב אליכם ומידנט התקדמה קדימה
בצורת חתול. ניסתה להיות חמד. בצורת חתול, ואז התקרבלה לאחת ה-U1T שראתה שם, והיא פשוט הרימה את החתול ובאה לזרוק אותו מהצוק. אז החלטתי שלא בא לי. אפשר לעשות פינק? כי אני לא כל כך רואה איפה אנחנו. אני לא רוצה לעשות את זה מוקדם מדי, כי אנשים אחר כך מתלוננים שהם לוקח להם זמן. אני לא רואה איפה אנחנו. כאילו, אצלי זה מסך שחור משום מה? עשיתי זום אאוט, מצאתי איפה אנחנו, עשיתי זום אאוט. לא, אני לא רואה. בפינה המנית למטה. הוא למטה. בפינה המנית למטה, אתם תמיד יכולים לעשות זום אאוט כדי לראות הכל. לא, לא. אני פשוט כנראה הטוקן לא מחובר אליי, כי אני לא רואה אותך. אהה, זה אפשרות. זה אמור לי לעבוד, אני כן שיניתי את איך שמידנייט עובדת, אבל אמור אותך שליטה. הכל מוגדר כמו שצריך. אז למה אני לא רואה כלום? פינה ימנית התחתונה, יואל? אתה מפינה ימנית התחתונה? אני עושה פינגים בחנן. In player journal can be edited and controlled by, והטוקן נשלט על ידי הקרקטר. F5? אתה לא רואה את החתול? לא. כאן? אני רואה פינגים. אני יכול ללחוץ עליו, אני יכול להזיז אותו, אני לא רואה כלום. יכול להיות שהוויז'ן דפוק. שנייה. כמה? יש לחתול דארק ויז'ן? אני כרגע בצורת דינוזאורוס ולא בצורת חתול. אנחנו רגע עדיין, אנחנו עדיין רגע בחתול, אז אין לו דארק ויז'ן. לא, האנקילוזאורוס אין לו דף פישן. אני לא בטוח. לחתול? שנייה, אני בודק בעת החתולה שלי. כאן. אתה רואה חתול עכשיו? כן. נכון. אפשר לשנות את השם של אנקילוזאורוס לאנקילבלזאורוס? לא, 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 הוא גם ככה אנקילבלזאורוס. לא, אין לו דף פישן, אז בגלל זה כנראה אני לא רואה שם. אוקיי. זה תמיד משעשע של הדבקסי, יש דארק ויז'ן כי אומרים כמו לחתולים, אבל לחתולים אין. I don't know. אבל יש לי את זה מוטל, זה הבעיה. ביקשתם לך כבר יוזמה או שלא? רגע, גלגל יוזמה, רגע, יש לי שאלה. צבע את הלך הדארק ויז'ן ואז עשה מנוחה קצרה כדי לחדש את הקי פוינט? כן, זה בטוח שהוא עשה את זה. מבחינת לך דארק ויז'ן. אמור להיות לך. אוקיי. זה נשמר? כשהם עוברים צורות? כן, אני באמת לא זוכר, אבל יש לי איזה זיכרון עמום של משהו, אני לא זוכר אם זה מה שקרה. אני אמרתי שכדאי לעשות את זה, ואתה אמרת, טוב, בסדר, ואז לקחנו אקסטרה שעה לרדת למטה. טוב, אני אמין לכם, אנחנו נגדיר את זה כ-60 פיט. וואו, כבד לי. אוקיי, תגרור פנימה את האנקילוזאורוס מהאקסטוס שלך, מהצורות שלך. יאללה, אתה יודע, בעיקרון הנחשים אמורים להישאר פעילים כל עוד המטרה היא וליד. זה בטוח שאין כאילו זאור הוא וליד לדארק ויז'ן. לא, לא. מדבר על על אייטמס או משהו כזה. הספל נשאר על הייצור המוטל. כן. אני לוקח את עצמי על זה שאני עליה. רגע, אתה היית פה כשהפכת לאנקילוזאורוס? שנייה. הייתי על הידיים שלה שהפכתי לאנקילוזאורוס. כן, אתה די נוחת עליה. כן. פה יש לך שליטה וגישה וראייה והכל? יש לי 5 פיט ראייה. אני רואה אותה וזהו. נגדיר את זה ככה. אוקיי, היוזמה שיש לכם שאני רואה זה מה שכבר גלגלנו, נכון? נכון. ערן, רק אני רוצה להזכיר לך, לשיר הטילה לפני זה דארקנס על בולט שנמצא לה בתוך שקית על החגורה, כאילו בתוך שק. אני, בגלל שאני מוציא ומעלים דמויות, הוא מוחק אותי מהיוזמה. זה נכון. מה היה היוזמה שלך? I don't know, I don't remember. אני גולה למעלה.
נכון, אפשר פשוט לגדול למעלה ולראות. Midnight. Midnight, לא, זה stealth. וזה mold earth. וזה bites. לא נראה לי שגלגלת. אוקיי, אני will לגלגל עכשיו. זהו, אני לא חושב שמישהו מכם גלגל initiative בינתיים. אז יאללה. אוקיי. זהו, לפני שאתם עושים את זה. לפני שאתם עושים את זה. מה שקרה זה שאחד ה-UNT תפס את מידנייט כחתול ובא לזרוק אותו מהצוק, שנייה לפני שהיא מצליחה, פשוט פוף מחתול אנקילוזאורוס, ובוא ניתן לאנקילוזאורוס סי פוינטס. וואו, הכל מגיב נורא לאט. ופשוט ככה בום, נוחת עליה, אני מניח פשוט ככה עם הרגל על החזה, מצמיד אותה לרצפה. אני אומר לה, לא יפה לזרוק חתולים, אבל אף אחד לא מבין אותי אישית. זה מין כזה. ואז מידנייט שומעת מתוך הגומחה הזאת פה לחישות כזה. שהם חזקים אולי יכולים לעזור לנו. אוקיי, עכשיו אתם רוצים... אני לא חושב שאתה צריך כרגע אינישטיב. אתה יודע מה? אולי באמת נגלגל אינישטיב כדי שנראה מי עושה משהו מתי כדי לשמור על הסדר. אז גלגלו את האינישטיב. וואו. על וואן בראדרס. ואני רוצה נקל 2 יו יו. אה לא, אני גם רציתי להיות, אני גם רציתי להיות בחבורה. אתה לא מגניב כמונו ממש. זה מרגיש אותי כמה הכל עובד כל כך לאט. למה הוא לא שולח לי לרול 20? וואו. הוא מגלגל לי קוביות, אבל הוא לא שולח לרול 20, וזה מעניין אותי. אתה מגלגל בדינדי ביונד? כן. יכול להיות שזה בגלל השטות החדשה שלהם, של הדייס. זה אמור להיות בסדר אם קיבלת עדכון לביונד 20. וואי, המספרים שלנו יפים. ממש. אוקיי. Top of the round. הוא עדיין לא שלח את זה, כדאי. אתה רוצה פשוט להשתמש ב... פשוט ללחוץ על האנקילוזאור של הרגל? יואל, אם תלחץ על החץ איפה שאתה עושה לזה אקספורט ל-PDF, מתחת אמור להיות לך אפשרות לבטל את הדייס רולינג של ה... ב-D&D Beyond. אוקיי, רגע. הנה, אני רואה איזה דייס רולינג. תבטל את זה. שנייה, אוקיי. ואז תנסה לגלגל. אוקיי, בוא נראה עכשיו. איזה גלגולים יפים. בסדר, אל תדאג, אתה גם ככה כנראה תהיה מקדימה. תראה את הגלגולים שלנו. אה, סביר, היה לי כבר 23, אבל בסדר. הגלת הכי גבוה מכל הקבוצה. אז אתה שומע מבפנים, שומעת מבפנים, קריאות כאלו של לא להרוג, לא לפגוע, לעזור, לדבר. כולנו שמענו את זה או שרק מידנייט שמענו? אני חושב שרק מידנייט שמענו את זה, כי איך שהנהגות מדברות. ואני חושב שאולי סיר ככה מאחורה אומר, מה קורה? באלפית. פוקץ? אהו, לא גלגלתי לו, חכה, אני... עכשיו אנחנו מגלגלים לו בנפרד? לא, אני אעזור אותו לאחרי קיירו. כן, אוקיי.
צריך להיות 9.15 או משהו כזה. אז מידנייט. מה מידנייט עושה? מידנייט תזוז אחד עליה פיזית ותשחל. איך מחשבים compression damage? כאילו, היא יוצאת חלל בין הרגליים שהיא פשוט נמצאת שם ולא יכולה לזוז. Literally pinned to the ground. אוקיי. סוס שוקל סדר גודל של בין חצי טון לטון, כן? לא. אנקילוזאורסים היו שוקלים שלוש... לא, סוס. סוס שוקל בין חצי טון לטון. סוס הוא לארג'. סוס בערך שוקל... סוקל בסביבת החצי טון קצת יותר. האנקילוזאורוס הוא סדר גודל של סוס וחצי, אולי שניים? הרבה יותר. הוא בין 4.8 ל-8 טון. כן. מבחינה היסטורית. על כדור הארץ. אז זה כמו להניח מסעית עליה. כן, אבל אני יוצא חלל, אני לא בא למעוך אותה לגמרי, אני יוצא סוג של חלל בין הרגליים ו... גרפל. כן, פשוט במובנים של להניח מסעית, הניחו את המסעית מאוד לאט. כן. אבל זה עדיין כזה, היא ככה נמאחס לרספה וכזה, כן, בריב, כן, בריב. כן, בריב. אני לא מתווכח עם זה. ואני רק רוצה לציין, אני לא שוטר לבן. כן. אתה לא יושב לה על הצבא. זה לא מועך אותה לגמרי, אבל זה כמו להיות קבור. וזהו? אתם שומעים בטלפתיה? אוקיי, אני ניטרלתי אחד. אוקיי. מזרוק חתולים מהתוק. שיר. לקח לחוק יותר מזמן ממה שחשבתי. שיר? כן, כן, אני שומע. רגע, אתה מעדכן אותנו? אתה מעדכן אותנו שהוא אמר לדבר או שאתה שותק? כן, כן. You want to talk. כאילו, כן. שיר אומר עונה בטלפתיה נפלא, גם אני אמרתי לכם שאני רוצה. ויפה לפה 25. ויפה לפה עוד 25. והיא תעשה דש, אז זה תעוף. זה אוויר הדבר הצהוב הזה? מה? אני רואה פה ריבוע צהוב. אני לא רואה ריבוע צהוב, זה כנראה אתה רואה ריבוע צהוב כי אתה מצביע על משהו בטרן אורדר. מוזר, כי יודעים איזה הסתדמות עכשיו טוב. היא תעשה דש לפה ואומרת, הנה היא רואה, אתה אומרת, כן. היא אומרת להם, שלום, באתי לדבר. אוקיי, זה די פלישה למרחב הפרטי שלהם. נראה, שכחתי... שכחתי להוציא את ה... שיר, לא שמעת על קורונה? מרחב אישי. אם של שיר יש בעיה במודעות חברתית. כן, קצת. כן. יש לי שיר באופן כללי, אבל טוב, לא ניכנס לזה עכשיו. אני שולח אותך לרפרנס של דארת ודאר, פיזיקל, צ'וק, סיקס פיף, צ'וק, and choking from home. אוקיי? ברגע... נשים משהו פעם. ברגע ששיר עוברת לשומרים בכניסה מעל הראש, אז היא רואה חרבות מופנות אליה, מקוש, ושתי הנגות כשנכנסת נצמדות לקירות של המאורה. מה ששיר יכולה לשים לב פה זה שהיא נמצאת מעל משהו שהוא תכלס סטימר, זה משהו שפולט עדים. ומה אם תפטפים מהתקרה לתוך הצילינדר המתחתי הזה, וכרגע שיר עומדת בינו לבין התקרה, אז מתפטפים עליה מים. אין לה, הרי אם יש שם אז כן תעצור לפני, אם יש משהו, שנייה. חשבתי שזה אבן. זה מין צילינדר מתחתי בערך בגובה של מטר, מטר וחצי, מתפטפים עליו מים, וכל תקועה שפוגעת עושה כזה פססס, וכל החדר פה מלא בעדים. אני חושב שהיא גם יכולה לשים לב שפה יש איזושהי תיבה מאחורי אחת הנגות ובכל מקרה שני הנחשים העצומים האלו שאני לא תראיתי לכם איך הם נראים כבר אבל נעשה את זה שוב נראה כמו נחש עם ראש של משהו קרוב לבן אדם ולא בדיוק והם פונים אל שיר כשהיא נכנסת וואו, המפק מגיבה כל כך לאט
והם מסתכלים עליה ופשוט ככה אומרים, ותחסר, מה שיר אומרת? שיר זה תורה? שיר אמרתי, באתי לדבר. היא נכנסה ואומרת, באתי לדבר. אוקיי. אז... זה בכלל ה-head of the snake, פה זה גם ליטרלי, לא רק פיגרטיבלי. אז כמה מהשומרים ככה מסתכלים לא בטוחים, כן להרביץ, לראות לא משהו, אחת הנגות מוציאה להם לשון כזה בהתרסה, והשנייה אומרת, לעזור לנו להביס את אויבינו, אנחנו ניתן תמורה. איזה אויבים, איזה תמורה? יש לנו כסף, יש לנו קסם, אויבים. קרפדות. בואי נביא לפה, בואו נביא לפה את כולם, את כולם, נעשה ישיבה, נדבר על זה כמו שצריך. קיירו? ישיבה? היא כבר יושבת על משהו. כן, כולם יושבים פה בינתיים. כן, הנהגות מסכימות להצעה של שיר? מה קיירו עושה? קיירו בינתיים מתקדם, הוא מתקדם את ה-50 פיט שלו. וואו, זה באמת איתי. וואו. וואי, נוראי. שנייה, נבדוק עם ההגדרות שלי אולי לא בסדר. אני חושב שזה אתר, אבל... לא. נתקדם עד לכאן. הכל בסיסי. אצלי תקין גם, אז... אני אתקדם עד לכאן, שזה מה שאני יכול. Ready action ל-Eldritch Blast, אם מישהו חושב לעצבן אותי, או עושה איזה משהו, אתה יודע. קרבי, ואוקץ גם יעוף את ה-40 פיט שלו והוא יתקרב לכאן. רגע, בעצם הוא יכול... מה שאוקץ יעשה, בצורה של מחשבה אני פשוט מודיע למידנייט שאוקץ נמצא לידיו ואוקץ פשוט יהיה כאן ויהיה גם בעיקרון לעשות דברים אם הוא צריך. איך זה נראה שקיירו מכין אלדריש בלאסט? בגדול זה פשוט ממלמל לעצמו כמה דברים, כאילו כזה בתגובה לזה... וכאילו סתם מסמן דברים על המטה כזה. בתגובה לזה אחת הנהגות פשוט קולת אותו ואומרת נראה עוין שנזמין טרולים, ככה אחד ככה מרים הגבה לכיוון שיר. שיר אומרת לא צריך, הוא סתם, הוא לא יתקוף. אוקיי, טוב, אברוס. אברוס מתקדם לפה, זה 20 פיט בערך? כן, ומתקדם. לפה בערך רואה את הנהגות? אני חושב? כן, זאת... זה טוב. 35, אוקיי, זה בערך פה 30 פיט. טוב, אני מבזבז את האקשן שלי ואני אלך עוד 30. זהו, רק בא ומו, אני באתי לשמוע, בואו נראה מה אתם רוצות. לא עיין, לא כלום. נורא רגוע. אני חושב שאני אסגור את ה-turn order כרגע, אם אני אצליח ללחוץ על משהו. ולי משפט מוכן לצורך התור שלי. אוקיי, תעשה אותו. למדתי לומר זה... טוב, עכשיו שזה התור שלי, אז בואו נאפס את הספירה, כי משהו בקוביות לא הסתדר טוב. מעכשיו אני ראשון בסבב וכולכם אחריי. מה שצלי יעשה זה קודם כל להתחיל לצעוד לכיוון הזה. הוא יגיד בקשר לאברוס, האמת שלכל הקבוצה, כן? בחינת מיקרופון, בחינת מיקרופון, נגות, האם שומעות? אם הוא אומר את זה בטלפתיה אז לא. מצוין, טוב מאוד. זה חשוב לדעת.
ואני אסתכל על מידנייט, אני אגיד שוב? הנגות מסתכלות, חבל שמידנייט לא פה להגיד לנו. הנגות מסתכלות על שיר ומסתכלות החוצה, רואות כל האספה, אני אבחר להיות בדודג' אקשן אגב, ואומרות נציג אחד זה טוב, אפשר לדון? כן, מה אתן מציעות ומה בדיוק הבעיה שלכם עם הצפרדעים? הצפרדעים פולשים חדשים, אנחנו פה הרבה זמן, הם השתלטו על המערה הצפונית. אני בינתיים מתקדם קדימה גם לכיוון של איפה ששיר נמצאת. יש מה שנראה כמו גם הדר אפורה חסונה ורצינית שעומד לך במצד דרך. תני להיכנס, עם כל הכבוד אני רוצה להיות שם כשהם מדברים על התנאים. היא פשוט ככה שם יד כדי לעצור אותך. המלכה אמרה נציג אחד. צל רוצה לעשות בבקשה את הדבר הבא, תנסה לחשוב על זה בתור hold action ואז use action again, כאילו בתחילת התור, blink over here and then blink back here. אני רוצה פשוט לראות מה יש בחדר. אם אני צריך לעשות stealth בשביל זה, אני בסדר גמור עם זה. אתה יכול לעשות telepathic bond. שיר, מה יש שם? גם שירות? כן, שאתה רוצה, אני רוצה אבל פיזית לראות בעצמי מה יש שם כדי לשמוע את זה מאירן ולהיות יכול לשאול שאלות. זה לא אותו דבר כמו לקבל את התשובות משיר. אני אמרתי מה יש שם, שיר יכולה לתאר את זה, אם יש איזה שם שאלות. כן, האם יש שם נגה שמחזיקה בספטר כלשהו? בשביל זה אתה כן צריך לקפוץ פנימה ולהסתכל. האם שירו הספטר? אוקיי, בזמן שנגה ושיר מדברות, אז פחות או לשנייה או שתיים פוף מופיע אלף, ואז אחת הנגה השנייה ככה מגיבה ב יותר מדי, וברגע שבפחות או הוא עושה פוף אחורה וענן של רסיסי קרח פוגע במקום שבו הוא היה, ושתיהן ככה פוערות את הפה שלהם לכיוון שיר. אמרנו נציג אחד, בסדר, עכשיו הוא שמע. אז עכשיו, מה אתן רוצות שנעשה עם אנשי הצפרדע? האם אפשר לסמוך עליכם? אפשר רגע לדעת בינתיים מה ראיתי ב... גלגל פרספשן. איישל! ואני בקשר המחשבתי אומר, אני לא יודעת כמה אפשר לעשות עם עסקאות, אני מזכיר לכם שיש להם עבדים. עזוב... רוצים לזרוק, עזוב עבדים, הם רוצים לזרוק חתולים יצוק, אי אפשר לסמוך עליהם. גם זה צל לא רואה מה שנראה כמו מטה, אבל הוא כן שם לב ששתי הנהגות מאוד מגוננות על הצד האחורי שלהם. שתי הנהגות זה אחת פה והשנייה פה? כן, יש אחת בגומחה הצפונית של המערה ואחת בגומחה הדרומית. אשר אמר לך שמאחורי הדרומית יש גם טבע. יש שם משהו נראה כמו טבע. אני אז בינתיים רק בשביל הפרוטוקול, אז בזמן שהם מדברים אני פשוט זז. מה הגובה של התקרה כאן? הכניסה למערה 10 פיט, המערה הגדולה עצמה. שנייה, הכל מגיב נורא לאט. 40 פיט. אוקיי, מגניב, אז אני בינתיים עולה 20 פיט למעלה. אז אני כרגע נמצא כאן, ובינתיים אני נראה כאילו אני ארגע ממתין, אבל אני נמצא שם בשביל העמדה טקטית יותר טובה כמובן. אז מה שאתה רואה שם, זה באמת, זה מערה גדולה יותר. יש, המצוק נמצא 20 פיט מעל המים למטה. ואתה מסוגל לראות, קצת, אתה מרחף בגובה, אז אתה לא רואה בדיוק, אתה רואה יש כל מיני דברים בתוך המים עצמם. זה לא, זה אחור, אבל אתה רואה כל מיני דברים צפים שם בפנים, או מתחת למים.
זה נראה כמו בעלי חיים או נראה כמו סתם חפצים שצפים? וכי... זה לא זז, אבל אתה לא יכול לדעת בדיוק מה זה. אוקיי. וכאן זו הנהגה בעצם אני מבין, נכון? אחת מהן. בגומחה, כן, הפינתית. מעולה. אוקיי. ערן. כן. כשמלודי עפה לקפה מסביב לכניסה, היא רואה משהו עם בליינסייט ששיר לא רואה? איפה היא עפה? כשמלודי, האטלף, עפה ככה מול הכניסה, היא רואה משהו עם הבליינסייט שלה ששיר לא רואה? מכירים את זה שאתה מדבר הרבה זמן ואז אתה מגלה שמשום המיקרופון שלך לא עבד? כן, זה קורה הרבה. שנייה, אני פשוט לא בדיוק רואה למה אתה מתכוון, אז תנסה להסביר את זה יותר טוב. מלודי, זזה, ככה בחץ הכחול, בתנועה הזאת, אני פשוט עפה לה מצד לצד מול הכניסה. היא רואה משהו עם בליינסייט ששיר לא רואה? לא. צל רוצה להגיד בקשר, אני רוצה להתחיל ישיבת צוות, כולם נוכחים, עליו, כולם נוכחים. כן, אני צריכה להגיד להם נוכח. אז בזמן שכולם ככה מחכים ומדברים ודנים, אז אני גם ממשיכה להגיד לשיר חותר, what say you? התשובה שלי לכולם זה תיאורטית. אם היינו עכשיו רק לוקחים את משהו כנראה הספטר ואז הולכים ל-24 שעות, לא יהיו להם הרבה מהאנשים שלהם, נכון? ואז הם יהיו בבעיה. אנחנו רוצים לנסות לעשות משהו כזה? שיר, בבקשה אל תעני בכן, הם יחשבו שאת עונה לך כן. שיר עונה במוח, אני לא יודעת מה זה ישנה, אולי נחמדת, והיא עונה בכל לנגה. היא מצביעה עצמה, שיר תמיד מקיימת את ההבטחות שלה. אז שאלו אותה אם אפשר לסמוך עליה. אני רוצה רק להזכיר שאם הם מסתכלים על צל כרגע, צל אפשר לומר לובש שעריות של איש קרפדה. מה זאת אומרת לובש שעריות של איש קרפדה? תאר לי את זה. במפגש הקודם הוא קצת עשה בולט מובמנט לתוך אחד מהם. נכון. קראו שעריות. ערן, אתה אמרת שהעיר של האיש קרפדה מתנפץ ושעריות עפות על צל. אז ככה, אוקיי. אני לא חושב שאפשר ממש לזהות את זה יותר מדי, חוץ מזה פשוט אוסף של ויסרה. כן, אז שיר אומרת לנגה, אז שיר מקיימת את כל ההבטחות שלה, אבל מה אתן מציעות? אמרתם סמים וזה, אז איזה אפשרויות יש לכם להציע? אנחנו נשלם לכם אם תיפטרו מהאנשי קרפדה. כמה? כמה אתם... כמה אנחנו רוצים? כמה אנחנו רוצים? 150 אלף מטבעות זהב יספיק. כמה יש לכם בקופה? חמישים פיסות זהב לכל אחד. מה? אני הפסקתי לעבוד עם במחירים האלה. עוד כש... רגע. אנחנו לא נסכים לשום דבר שהוא פחות מ-150 מטבעות זהב לקרפדה. יש המון קרפדות, הן לא שוות כל כך הרבה. אז למה אתן לא מנקות אותן? הם עושים לנו צרות, הם... מתרבים. אבל הם חלשים. למה אתם לא מלקות אותם אם יש כל כך הרבה? אם זה בעיה לכם, תשאל. לנו אין הרבה חיילים. מי נהיה את המלאב הטלפאטי? תראי, שיר. ושאר הקבוצה. אני מוכנה לוותר על הזהב אם הם יבטיחו לא לשעבד עוד זעים שנמצאים באזור הזה. מי מתערב את השם? בסדר, אני אציע להם. אנחנו יכולים להאמין להם? ברור שלא, זה יהיה טיפשות מוחלטת לחשוב שאתה יכול להאמין לביצור שנראה כמו נחש ענקי. אז בואו נבקש מהם את הספטר שמשעבד על יצורים. כחלק מהאבטחה, לעשות יצורים יותר. בהצלחה עם זה. טוב, יש לי הצעה אחרת. אנחנו נקל לכם פה את כל הקרפדות. אבל במקום זהב תביאו לנו את המטה ששולט באנשים וביצורים.
את רואה את הנגה הצפונית יותר ככה נצמדת קצת יותר לקיר ואומרת, פשוט ככה מסנדת לגרונך, איך אתם יודעים על השביט? מה זאת אומרת? תסתכלו על כמה אתם שולטים פה, זה ברור, כל טיפש מבין את זה. עובדה ששיר מבינה את זה. לא מבינה את זה, זה הסברים של ריבר עושה, הסירי, אבל היא עדיין אומרת שכל טיפש יבין. בלי השביט. בלי השרביט אנחנו אין לנו כוחות, בלי השרביט אנחנו חלשות יותר. אני לא אומר את זה בקול, אני רק רגע קצת מחליק לכיוון של צל ואני לוחש לו, אם יש לך הזדמנות לגנוב את השרביט בלי שאף אחד ישים לב, זה הזמן עכשיו. ואני חוזר לשאול שהייתי. אתה יכול לדבר גם בזה. בשיר אומרת בטלפתיה, תגיד... תגיד אוגר אם אתה רוצה שיהיה שם חושך. בכל מקרה, לפני שאתם עושים שטויות, אומר המידנייט לפני שעשתה את השטויות. ממש. רגע, שנייה, כן. שיר, אמרתי לך, תגידי לה שההבטחה שאנחנו רוצים שהם לא ישבדו, וכערבות את לוקחת מהם את השרביט. לא כי השרביט הוא ה... אני לא יכול יותר, די, באמת, הם לא רוצים לקחת את השרביט, זה לא משנה. רגע, רגע. רן, השיחה הייתה מטלפתית? כן. לא, עם הנגות לא. לא, אבל השיחה הזאת היא טלפתית. לא, השיחה עם הנגות היא טלפתית? לא, הן מדברות. לא. שיט. כן, שיר אומרת, אנקילו נייטס. אני רוצה לעשות להם התמקחות, להציע להם משהו שהוא יותר, ואז הם ירגישו כאילו אני מתפשרת כשאני מציע פחות. היא אומרת... אך מציע להם שיותר מהשרביט שלהם. ישיבת צוות, quick vote. Do we want to party, or do we want to keep drinking tea? הנקודה היא ש... תמיד באתי. לי אישית, יש בעיה עם גזעים שעושים סלייבר. עכשיו, במערה הזאת, במקרה הזה, שני הצדדים עושים סלייברי. רגע, איזה הצדדים? הצפרדים גם עם סלייבינג רייס. איך הגעת למסקנה הזאת? הם נמצאים, הם יצורים חלשים, הם נמצאים בחושך, כנחת יסוד, הם עושים סלייברי, כמו כל יצור אחר שחי בחושך. אוקיי. כן, השיר אומר להסביר שעכשיו כדי יש להם סלייבס. עכשיו, אני רוצה לפתור את הבעיה אחת עם הבעיה השנייה. אני אבקש מהם לא לעשות סלייברי, ואז אטפל בגוף השני שעושה סלייברי, ובזה סיימתי את כל הבעיה. אני לא מאמין שאת עדיין חושבת שאת יכולה לבקש מהם את זה והם יסכימו, באמת. אפילו שאת חתולה, אני ציפיתי ליותר. תיירו, תנסה בטוב, אחרי זה תחסן את מי שלא מסכים. בסדר, תמשיכו עם המסע ומתן, תמשיכו לדבר עם המסע ומתן המיותר הזה. אוקיי, חבר'ה, רגע, שנייה, אני הרמתי שאלה והדודל ווט עוד לא נפגע. שנפתח סטרופולס? Do you want party or tea? Tea party! יש לצב ה-tea party. בואו נזרק את כל התה לביצה. Want a tea party or a dance party? אין לי מושג למה אתה מתכוון, אבל אם אתה מתכוון לתקוף אותם אני בעד, אם אתה מתכוון לגנוב את המטה אני גם בעד, רק שמישהו יעשה מה. כן, זה מוזר שצל משתמש בקוד בשיחה טלפתית שרק אתם יכולים לשמוע. שוב אומרת, בוא בינתיים נשתה משהו, אם נראה שזה לא הולך כמו שצריך נביא לילדים לרקוד. אני בעד תה גם. כמובן שאתה משותה תה. מידנייט מתחילה לרקוד במקום. מה אתה שותה בזמן שאתה... מידנייט, את רומסת מישהו, תפסיק. כן, ברגע שמידנייט מתחילה את זה, ברגע שמידנייט מתחילה את זה, אז אתם שומעים ככה את הנעקות של האישה שמתחתיה, ובינתיים אחת הנהגות ככה מסתכלת החוצה ולוחשת לשיר, בבקשה לא לפגוע בחיילים שלנו. מידנייט, לא לימוש אותה. וזה באמת נשמע לשיר כאילו היא לא דואגת לחיים של יצור חי ואינטליגנטי, אלא היא דואגת לזה כאילו את פוגעת בגדר שלה. מידנייט יושבת כמו כלב ומקשקשת בזנב.
את רואה את אברוס עושה תנועת יד, כאילו משיט יד לכיש, ואז עושה מיינר אילוז'ן ומוציא דג וכזה שיר. וואו, מה אחלה מילה. מידנייט. מידנייט. דג! דג! אוי, לא. למה? אז שיר אומר, בסדר, יש לנו, אז אם אתם חייבו את השרביט, יש לי הצעה חלופית. אני רוצה שתתחייבו לי למשך זמן בלתי מוגבל שלא תשתמשו בכוחתכם ממקורות השונים כדי להשתלט על יצורים אחרים. את רואה? ואני רוצה אתכם לעשות כרצונכם. מה? שוב? Don't take other creatures. כן, והיא אומרת, אני רוצה שלא תשתמשו, הבטחה שלא תשתמשו ביכולות שלכם ובמטה כדי להשתלט על יצורים אחרים ולאנוס אותם לעשות כרצונכם. שיר, בבקשה תגידי שגם את לא מספיק מטופשת בשביל לחשוב שהם יעמדו בזה גם אם הם יסכימו, אחרת הם היו מביאים מה שאתם יותר מזה. וככה, את רואה את שתי הנהגות כמה מסתכלות אחת על השנייה ו... נראה לכם כאילו הם באמת מדברות עם העיניים ו... אינסייט? ואז שנייה, ואז ככה מסתכלות על שירי בחזרה ועכשיו אולי קצת ברצינות, איך נוכל לשכנע אותך שזה מה שאנחנו באמת דוברות אמת? תעשו לי הבטחה, אנחנו נגיע לבדוק מדי כל כמה זמן, במקרה ונראה שאתם לא מקמות ההבטחה, נחזור עם צבא. זה מאוד פשוט. אז ככה, שוב מסתכלת אחת על השנייה, ואז זאת שבעיקר מדברת איתך אומרת, אנחנו מבטיחות שלא לשעבד יצורים נוספים. ואלה שחרר את היצורים המשועבדים שכרגע נמצאים אצלנו. רגע, אני רק רוצה לוודא. ביצורים נוספים את גם מתכוונת שאתם לא, מי שיצא מהשיעבוד לא תחזירו אותו למצב הזה, כן? יואל, נשאלת השאלה, רק אומר. כן, ראיתי. מידנייט אומרת, לא, שהם התחייבו שלא משעבדות יצורים שלא תוקפים אותם. זה משהו שהם יכלו להסכים. לא, כי אחרת אנחנו לא נוכל לעקוב אחרי זה, כל יצור שהם ישעבדו הם יגידו שהוא תקף אותן. ועדיין צריכות להגן על עצמם. זאת אומרת מה שאומרות לשיר, שאומרות לה, אנחנו עדיין צריכות קצת כוח הגנתי, אנחנו לא יכולים לשחרר את כולם. אז מבחינתי, אין לי בעיה שתשעבדו רק את מי שתוקף אתכם. אני לא מאמין. היא ככה, עושה לי כזה הרמת גבה אחת, חושבת על זה לרגע, ואז אומרת, אני מבטיחה. שיר משיטה ליד ללחיצה. גם הנהגה השנייה, שניהן צריכות להבטיח. כן, אני רוצה גם את ההסכמה שלנו, משיטה לשתיהן ידיים. ומה עם השלישית? אני מדברת בשביל כולנו, והנהגה השנייה מסננת כן. אוקיי, אז היא לוחצת לתייה, היא משיטה ליד ללחיצה. אני לא בצוחר, אני לא נראה... שיר, היא נראית כאילו היא אומרת אמת. היא ככה, היא משיטת על הלחיצה וככה מסתכלת על היד שלך ופשוט ככה מסתכלת עליך וככה מסיטה את הראש לצד אחד. אנחנו נסתפק בהסכמה שבעל פה. אוקיי, אני כן הייתי, כמו שאמרתי לי קודם, אני לא רוצה את האינסייט. גם אינסייט? הם פשוט שומעים בקשר הטלפתי. טוב, שיר תשתמש באינספיריישן שלה, כי זה נראה לי חשוב. אוקיי. באמת. וואו, זה מרגיש, זה מרגיש כאילו כל העולם משחק ברול 20 היום. זה חשוב להשתמש באינספיריישן כדי לא להביא לאיראן כמות פסיכי. נכון. זה נראה לך שהיא מתכוונת למה שהיא אומרת. טוב, שיר אומרת לקום בראש, אני מאמינה להן. מקסימום, אם יסתבר שקיירו צודק, נוכל לטפל בזה כמו שצריך. נפיל עליהם את המערך. אוקיי, שיהיה. שיר אומרת בקול, קדימה, בוא נרוקן את הקרפדות, הזו שיש על הראש של צל לא מספיק. רגע, איפה הקרפדות?
רק תלכו צפונה משם. למישהו יש מושג אם הנגות יש להם בליינד סייד או לא, אני לא זוכר אם עברנו על זה או לא. אנחנו לא גילנו את המידע, מה שאברוס גילה לנו זה שהנגות הם בעיקרון גארדיאנס. אוקיי. זה מה שאנחנו יודעים בעיקרון. מידנייט מסתכלת על הנגות ואז שואלת את שיר, תשאלי אותם מה הם שומרים. תגידי, על מה אתם שומרות? אנחנו שומרות על עצמנו, בשביל זה אנחנו צריכות את הכוחות הנוספים. זה מוזר, זה לא מסתדר שאתם שומרות על עצמכם, אתם רוצים לשמור על דברים אחרים. מן הסתם שומרות על המטה שלהן, על הזהב, ואולי על עוד דברים שאנחנו לא יודעים. והם לא יגלו לנו את זה מן הסתם. אולי נוכל לעזור לכם גם לשמור על זה אם תהיו נחמדות. אני מזכיר בשיחה הקבוצתית, אתם זוכרים שיש את הטמפל אב צל, שיש שם רבננט שמאוד רוצה את המטה, או לדעת שהמטה לא נמצא אצל הנגות, משהו בסגנון? כן, השאלה. לא, היא רצתה שנחסל את הנגות. כן, המטה היא אמרה לנו את זה בתור רמז למקום כוח. חס וחלילה שיהיו כמה גורמים שונים עם דרישות מנוגדות. כן. מינה היית אומרת, השאלה היא, מי מכל היצורים מסתכלת על היואנטי, על הנגות, על הקפדות, איפשהו שם בצפון? Who is the good guy here? זהו, התשובה היא בדרך כלל אף אחד. Who is the better one here? אף אחד מהם הוא לא נראה לי יצור יותר טוב, כל אחד מהם רע בדרך שלו, זה היה העולם, ברוך הבא למחוץ לטירה. לא, זה לא שכל אחד רע בדרך שלו, כולם פשוט פועלים לטובת עצמם. ולפעמים מה שאתה, וכן, זה גם עכשיו אתה פועל לטובת עצמך כשאתה פועל לטובת משהו שאתה אוהב. שאתה אוהב אותו. בכל מקרה, כמו שאני אמרתי, אין כאן באמת עניין של טוב ורע, כולם אנוכים, כולם עושים את מה שהם רוצים, ובאופן עקרוני לכולם כנראה מגיע למות בצורה כזאת או אחרת. מידנייט מסתכלת על קיוט, זה שאתה מגדיר את עצמך ככה, זה לא אומר שאחרים מגדירים את עצמם ככה. בואי נגיד שאני לא, את היא האחרונה שאני שומע ממנה בנוגע ליצור כאלה ואחרות. היי! דבר בדרך לקרפדות את השיחה הזו. כן, כן, בואו, אנחנו צריכים... נורא מצחיק, אני אשכרה מדמיין את שיר כזה, עושה תנועות ידיים, כל האחרים כאילו מגיבים, אבל אין באמת תגובה, כאילו יש שיחה כזו מתקיימת, כן, הם פשוט רואים אותנו תקועים כרגע במקום ככה, והם לא מבינים מה קורה. מידנייט קמה מהיואנטי, מסתכלת עם הראש... אני יכול פה גרב הר בבגדים שלה, עם הפה? ברגע שאני... ברגע שאני משחרר אותה מספיק, היא מנסה ככה לדחוף אותה חצידה ולצאת מתחת לגוף של הדינוזאור. רגע, גרופ מיטינג, גרופ הדל. שנייה. אני יכול לתפוס אותה בבגדים? כן, שום בעיה. לפני שאני... אני מרים אותה מעל הצוג, מנער אותה טיפה, ואז זורק אותה חזרה לאיפה שהיא הייתה שם. היא נרתעת לאחור בפחד. ואני מבקשת שמישהו יגיד לה, לא זורקים חתולים יצוק. שיר תצעק את זה בכל הכוח. לא תצעק את זה בחזרה. היא פשוט חד מהנהנת. כן, מה שתגיד זה דינוזר גדול ומפחיד. אוקיי. היא מקשקשת בזנב שאתם שומעים בום בום בום. אני אומר לכם בקשר טלפתי, אני אשאר את עוקץ כאן כמה רגעים או שאולי אני אשאר אותו באופן קצת יותר קבוע מכמה רגעים שהוא ישגיח ויראה שהם לא מנסות לעבוד עלינו. חבר'ה, תחכו שנייה אחת, יש לי שאלה לשאול את... אצלי? חכו פה רגע. אני הולך חזרה לחפש את חברינו פה שלא נמצאים פה. שנייה, הכל זז לי נורא לאט. כן, ברגע שאתה חוזר אחורה
גם הדראו וגם היואנטי שמצאתם לא נמצאים שם. אז אמרתי להם מבקש להיות טלפתי, אף אחד לא אמר כלום, אז סבבה, אני לוקח את זה בתור אישור. עוקץ אף 30 פיט למעלה, והוא ינסה להתגנב לתוך המערה, ושם הוא ינסה למצוא מקום להישאר בו ולרגל. גלגל סטלף, לא ביתרון. לא ביתרון? לא, לא ביתרון. אורה, זה לא... that's not fun, אוקיי. נשתמש באינספיריישן. אוקיי, יאללה, נשתמש באינספיריישן. אוקיי. בוא נגלגל את זה פעמיים. למיד נייט הולכת? מיד נייט אמרו לה הולכים, אז היא הולכת. לאן? היא שמחכה לכולם, כי היא כנראה עשיתי סיבוב איפשהו ואיבדתי אותה. כן, הלכת... אוקיי, כשעוקץ נכנס פנימה, זה לא פשוט ככה סתם להיות יתוש על הקיר, כי כל המערה בפנים מלאה בעדים. אבל לפחות כל תנועה שלו מזיזה משהו. אבל לא נראה ששמים לב אליו. מעולה, אז הוא מוצא איזושהי פינה שקטה יחסית, והוא פשוט... אם יש לו איזה כמו מדף... אבן קטן שהוא יכול להישאר עליו כי הוא די קטן סך הכל, אז... לא, והקיר הוא גם קצת חלקים. אין שם איזה... אוקיי, אז פשוט יהיה על הרצפה כזה, והוא מאוד מאוד ייזהר. אם הוא רואה שהם מנסים סתם לדרוך עליו, אז מנסים יזוז מהדרך. יואל, אתה רוצה שנשים אותך חזרה איפה שכולם? כן. ואני אומר לו שיקשיב וידווח לי אם הוא שומע דברים שנראה שהוא צריך לדווח לי, למשל עבדנו עליהם, או בגידה, או מערב, או כל דבר כזה או אחר. הוא שומר על קשר בתוך 100 פיט, נכון? נכון, אז אני אומר לו פשוט שישאר שם עד שאני אמשוך אותו החוצה. אוקיי. ויאזין. או אלא אם כן הוא בסכנה, ואז שיברח. אוקיי. אז ישיבת צוות בבקשה. אני אומר את זה הרבה, זה פשוט שמבחינתי לא סיימנו את הישיבת צוות, כאילו המשכתם הלאה. חבר'ה, תיאורטית יש שעה ביום, זה למה הלכתי לחפש את החברים שלנו שנעלמו, יש שעה ביום שבה שולפים את המטה ומתחילים להפעיל אותו לאט לאט על כל ה- would be slaves of the day, נכון? אוקיי. זה אומר ש... זה זמן שבו המטה בחוץ. האם אנחנו יכולים לברר מתי הזמן הזה? ולחזור דווקא אז. צל, יש סיכוי טוב שהמטה מאחורי הצפוני כשדיברתי עליו היא הסתירה את הגב. אבל לא בדקתי. כן, אבל יהיה לי הרבה יותר קל להיכנס ולקחת ולברוח כשאני יודע שהוא בחוץ. אני השארתי את עוקץ שם, ועוקץ עכשיו הוא מרגל והוא יאסוף לנו מידע. אולי הוא יגלה איפה המטה. ואולי הוא יגלה עוד פרטים על העסקה הזאת, והאם אפשר או אי אפשר לסמוך עליהם, או יותר נכון הוא יגלה את זה שאי אפשר לסמוך עליהם. אנחנו גוצים גם את השעה ביום. יש לו דרך לעקוב אחרי השעה ביום. למי, לעוקץ? כן. הוא בעיקרון דביל, אם תגיד לו לספור שניות ותביא לו פקודה, הוא יעשה את זה. אין לו ברירה, כי הוא חייב לעקוב אחרי חוק. התעניין בסתנים. כן, ממש. אני יכול לעשות את זה, אבל אם הוא יספור שני... מה קורה אם משתמשים במטה על עוקץ? קל הוא מאבד את עוקץ? העניין הוא ש... מה? מה קורה אם משתמשים במטה על עוקץ? דרך אגב, עוקץ בקשר גם, אם אני לא טועה. כן? כן. גם שומע את ההצעה הנהדרת הזאת. עוקץ יכול לתקשר עם כולנו מאיזה מרחק שהוא רוצה, רק לא התקשורת של הוול. הוא יכול רק לכולנו. כן. אז הוא יכול להגיד, עכשיו משתמשים במטה, ואנחנו נבדוק את השעה. בדיוק. ובכל... זהו. אז הוא יכול להודיע לנו מתי משתמשים במטה. הוא לא צריך לספור זמנים, חוץ מזה שהוא ספור זמנים, יהיה לו קצת יותר קשה להאזין למה שהם מדברים שם. בהנחה שהם מדברים שם מדוברת. מודעים לזה שזה לשעה, נכון? הכסף של הטלפתיה. אז זה רק... תעשה פרמנסי! תעשה פרמנסי! זה דורש לבל רמת 9? והרבה מאוד.
אז אתה צריך מגילה של רלף השרמה 9 בשביל זה. Anyhow, מה רציתי לענות לזה? המוח שלי היום חבל על הזמן. מבחינה מגית ארקנה, אני יכולה לדעת אם אפשר לעשות השתלטות על צל? היה צל, על עוקץ? גלגל ארקנה או ריליג'ן? זה יהיה מאוד מעניין אם הם ינסו את זה, אני חושב. If you take the power from the warlock, is he still a warlock? אני חושב שמבחינת מה שמידנייט יודעת על איך הקשר עם עוקץ עובד, הוא משרת אותו, אבל עדיין יצור אינטליגנטי, ואם מטילים עליו קסם של השתלטות מוחית או משהו כזה, זה כנראה יעקוף את הנטיות הרגילות שלה. אז אני אומר את בקיימו, אם משתמשים על המטה, you are screwed! אני תמיד יכול להחזיר אותו בחזרה למישור שלו, מה שאולי יבטל את זה, או פשוט ינהל שיחה מסוימת עם הפטרון שישכנע אותו אחרת. בכל מקרה, אני לא דואג בנוגע לזה. בואי נעשה אותו. רגע. תגיד, רגע, אני מנסה להבין את מערכת היחסים. אם עוקץ עושה משהו שאתה לא מרוצה ממנו, מה אתה עושה? אתה כאילו שולח אותו to the principal's office? איך זה עובד? עד עכשיו הוא לא עשה שום דבר שאני לא אמרתי לו לעשות. רגע, זה שב בפינה ותחשוב על מה שעשית, שאתה מחזיר אותו למימד שלו, אתה תשאר... טוב, אין לנו צפרדעים להרוג בשביל החברים החדשים שלנו? צפרדעים? כאילו, היינו חסרים את הצפרדעים בכל מקרה. כן, אז קדימה, בואו נזוז. קדימה, צפונה, זה עולים פה למעלה בדרך, זה ברור. מידנייט מסתכלת עליכם, מישהו יכול לתת לי טרמפ על המטטל שלו וממשיכה לצחקק פה שהיא הולכת? בטח, קדימה, תקפצי על שלי. צל, אתה עולה או אתה הולך? אני עולה על... כן, אני רוצה רכיבה על אנקילוזאורוס. אז צל על אנקילוזאורוס. מבחינת מידנייט יש פה עדיין מספיק מקום לא רטוב ללכת, וגם המים עצמם לא נורא עמוקים. עצרו רגע שם. אוקיי. כשאתם עוברים את המערה הזאת, תעביר לי, תודה, תבחר, תעביר, זה הופיע? הגיע. מופיע. כן, מופיע פטרול. כן, אז אתם רואים שפחות בתוך המערה הקטנה הזאת בצד עומדים שני טרולים, פשוט עומדים שם ולא זזים. פשוט ככה עומדים כזה... אני חושב שזה הטרולים שהם דוברו עליהם. כן. אם מישהו רוצה שם, יש סיפור ילדים על הספקה אינסופית של בשר, על טרולים. לא, לכי תתפי את הפה שלך עם סבון. טוב, בואו נתקדם. אני לא חושב שזה יבטל את הטעם של בשר טרול. הטרולים מוקפאים במקום או? לא, אתם צריכים לראות שהם נעים כמו דבר חי, אבל פשוט עומדים במקום. כן, אתה כנראה שמעת את הנהגות אומרות שיש להם טרולים. בכל מקרה, אם נגיע למצב שאנחנו נתקוף את הנגות, נראה לי שיותר חכם לעבור קודם כל דרך כאן ולחסל את הטרולים האלה. למה? עד שהם יגיעו לשם כבר לא יהיו נגות. ועדיין, עדיף אולי קודם כל להרוג את המשרתים לפני... הבעיה עם שני טרולים... הייתי הולך קודם על הראש של הנחש, אבל סבבה. כן. אני מתחילה ללכת, אם יש דברים בדרך שלי, אני פשוט דוחפת אותם הצידה פיזית. תוך כדי שם אני ממלמלת, הבעיה עם שני טרולים זה, איפה הטרול השלישי? זה תמיד הבעיה עם הטרול השלישי. צל, פה היית? אני רגע עוד לא מזהה את המקום. לפי מה שאני זוכר, הצפרדעים או צפונה. לא הייתי פה, מה זה המי עצמות האלה?
בחדר, במערה הזאת באמת יש יש בתוך ה זה פשוט מים כרגיל, התקרה בחלקו של 30 פיט, ובתוך המים האחורים יש עשרות אם לא מאות עצמות של מגוון יצורים שונים, וחלקם ככה בולטים קצת, חלקם אפשר לראות אותם דרך המים, אבל יש פה המון. מיקרומנסרס פה זה לא דבר טוב. דרך אגב, זה נראה כי אלא אם כן עוקץ החליט לספר לנו ולקיירו, אנחנו תראה איך... קיירו עצור. אוקיי, עצרתי. אני גם מחכה לכל הקבוצה שהם הרבה... אז אני לא יודע, לשחרר את העכבר שלי כי הייתי באמצע תנועה או לא? תניח. זה כל כך קשה כשזה מגיב נורא לאט. כן, זה נראה כמו לוויתן ענקי. רגע, עצורים עצור או ממשיכים? לא הבנתי. לא, לא, עצורים. עצור רגע פעם. שעה מהפרדה. אוקיי, נכנסים לעוד מערה, גם היא בגובה של 30 פיט, נפתחת למעלה, והמים פה גם לא נורא עמוקים, בערך בעומק של מידנייט, כשהיא בצורה הרגילה שלה. וגם פה יש עצמות במים, וברגע שאתם מגיעים לפה, אז מתגשמים מתוך הכלום כמה דמויות ארטילאיות. לאינסייט של הטלף לא ראה אותן? לא. אוקיי. מה זה, אלה נגות? קיירו רואה נגה אחת עומדת על האי הקטן במרכז המערה, והיא מוקפת בכמה נשים, כל אחד ככה עם חרבות, ויש פה קרב קטן מתקיים. הם נלחמות נגד הנגה? ואני רוצה שכולם, לא, אתם לא תגלגלו אינישיטיב, אני אגלגל אינישיטיב. כאילו... אני מזכיר כשאני אלרט. כן, כן. שיר אומרת בקשר, שפשוט נגיד להם שלום ונמשיך בדרך? למה? בוא נראה. שנייה, קודם כל צריך בוא נראה מה קורה כאן. טוב, אני לא רואה איך אני עוד יכול לעשות את זה חוץ מלבטל את הקשר. בשביל להטיל להם ביחידות. Oh my god, זה איתי. שיר הראשונה שם מכל השאר? שיירו היה אמור להיות לפניה. כן, אבל אחריו... אחריו שיר ומעברוס, על המטתי. כן, אנחנו ביחד. אני רוצה שכל אחד מכם יוסיף לאקסטרז שלו פשוט כ-other, you want it true blood. Pure blood. אוקיי. You want it pure blood, אני שנייה מוסיף. כולם מוסיפים את זה? כן. אוקיי. אני אתה ואלון, זה מה שהוא אמר. וואו, למה זה נתקח? מה זה, יום רביעי בערב זה המקום, זה משהו בו כולם משחקים? הנה, לא אובג'קט. איך מוסיפים את זה? זה לא פמיליאר, נכון? זה... סיידקיק? פשוט, אין איזשהו פשוט עזר כלשהו? יש מיס. כן, מיס. כשאתה עושה עד אקסטרה, אתה צריך לבחור קטגורי. כן. הבעיה היא ש... זה נראה לי מגביל אותך למיס, לביסט. זה לא אמור. אני מוזר לא, יש ביסט קומפניין, יש פמיליאר, יש אינפיוזן, סיידקיק, ווילד שייפ, מאונט, סאמנד, מיסק. הנה, אם אתה שם את זה בתור פט, זה מאפשר לך. אוקיי, you each have a you want a pet. אני אוהב את זה שהפט אפשרי. איזה יופי. או, הצלחתי לפתוח עוד אחד. למה קיבלתם you want a pet בבקשה? רגע, איך את זה? כנראה לטובת הגלגולים פה כי זה קישר לו טוקנים בצורה מעצבנת.
כן, אני לא יכול פשוט לתת לכם את זה. אני יכול להפוך ליונתי עכשיו אז? לא. אני לא רואה... איך אני מוצא יונתי בפילטר? וגם כולכם תגיעו פחות לאזור שבו קייר אני נמצא. אני כותב לך תכתוב לי בצ'אט פשוט תעתיק את זה. אוקיי, אם אתה כותב פיור זה הכי נוח. אני אעבור גם לשם. מצאתי זה, יופי, תנקס. ירן אמר לעבור אליו. אז אומייגאד, לקח לי שעות לעשות משהו שאמור לקחת 20 שניות. אני חייב לחשוב על שם ליואנטי החדש. בגלל זה אני לא יוצר דף כמות להפלצות ב-Roll 20, אני פשוט מגלגל מ-D Beyond ופשוט ידנית בתור מספר עוקב אחרי החיים שלהם על כל טוקן. כן, אבל יש לי כבר את המודול, אז הכל כבר מוגדר. כן, אבל זה מעצבן איך שזה נפתח. אוקיי, okay. עכשיו לכולכם אמור להיות יכולת שליטה באחת מהיואנטי. אוקיי, okay. כן, מצאתי את שלי. אל תזיזו עדיין. אוקיי. לא זזים. ו... פולק נקו, אינישטיב. אינישטיב? אני לא רואה אינישטיב. שלא לדבר על... אמרת גם לי להוסיף יואנטי? כן. בשביל שכם את ה... כאילו אני רואה את החיים של אחד מהם, אז אני מניח שהיא שלי. כן. Let's test the theory. יופי. נהדר. תגידו את האינישטיב שלכם. נשתמש בשלכם, זה יותר קל. אוקיי. כל אחד לגלגל אינישטיב ליואנטי שלו. נורמל רול, נכון? וואי, זה כזה איתי, רק לבחור את הדמות זה שנים. כן, בגלל שניתקתי את הקשר בין הטוקן לדמות, אין יותר אינישטיב. הוא כאילו לא רשם לי את האינישטיב. סאקס. אבל אין להם שמות, ואז אתה לא יודע מי... שם יש רק ליואנטי שאתה שולט בו. כן. אבל כן, זה לא... גלגלת את זה על צל ולא על יואנטי. זה בסדר. לא רואה את הבעיה. ליואנטי יש גם פלוס אחד, לא פלוס שלוש. אין, בסדר, שכל אחד יעשה זה ככה, זה לחסוך את הזמן. אני רק מנסה להסיר מפה את אלה שאני לא צריך. זה גם לוקח שעות. זה היה מאוד משהו קטן ונחמד בשביל על הדרך להיות מגניב, אבל לא, הכל נתקע. זה משהו קטן ועל הדרך, ועכשיו זה יהיה כבד, אתה לא שקט. בסדר, שטויות, שתי שניות נוצרים את זה גם ככה. אם כבר, תמיד יש לו לעשות את הקרב עצמו, פרסנטג' דייס, במקום לגלגל את הקרב עצמו באמת, ולתאר מה קורה. ואם מצטרפים, רק אז לגלגל באמת. טוב, אני חושב שיש לי פה קצת יותר מדי דברים, אז יכול להיות שאנשים נלגלו פעמיים או משהו כזה. אז צל, תזיז את היואנטי שלך קודם. אוקיי, okay. הנה היואנטי שלי, יופי. היואנטי שלי רוצה... מה הכלי נשק שיש לה? בשביל זה ביקשתי מכם שתוסיפו את האקסטרס כדי שתדעו מה היכולות שלהם. פלוס 3 לטאק, 1 קוב 6 פלוס 1. צריך לסימיטר. סימיטר, שורט בו. כן. או יכול להיות איל סוג'סטיון. כן. ויש אנימל פרנדשיפ סנייק אונלי, שזה אולי רלוונטי. בוא נעשה את זה. אנימל פרנדשיפ סנייק אונלי. זה לא יעבוד. המטרה היא להרוג את הנהגה. כן, אבל הנהגה הבאה בתור. ביסט. זה אנימל פרנדשיפ ואילו ביס, זה לא יעבוד בכל מקרה. אז סג'סטשן, אני בוחר להטיל סג'סטשן על הנהגה. אוקיי, יואל, אתה יכול להטיל את זה בשביל בקשה 4. כן, אוקיי. What is your suggestion? דרך אגב,
עידן, שלח לך את הסטאט של הרלוונטי. אוקיי, תנק יו. אוקיי, תנק יו. כן, נחמד מאוד, נחמד מאוד. סג'סטשן. הכל תקוע. אני אזרוק. Usually, when snakes are outnumbered, they lie flat on the ground and lie still without moving, so as not to attract attention. You should do that. אז בתורה היא פשוט ככה מסתובבת לכיוונך. אם משהו פה יגיב אי פעם. Okay. I suggest don't move. Basically get prone. Kilo drop yourself there. Nice. Use your action to drop prone. לזייף מוות. למה? ובעיקרון למה הנחש הגדול יעשה את זה? זה כדי לשחק מת, כדי שלא יתקפו אותו. למה לעשות את זה? זה נראה בשבילי. מכיוון אתה לא משחק את עצמך. מכיוון ש טוב, בגלל שהדברים כרגע עובדים, אני בסדר אם אתם רוצים להמשיך, אבל אם לשחק ככה זה מפריע לכם, אני בסדר אם אתם רוצים פשוט לא להמשיך כרגע. כאילו את הקרב או את המשחק הזה? את המשחק, בגלל שזה פשוט כל כך קשה. אני חושב רפרש? כי אצלי הוא עובד מהיר, לא יודע למה. האמת לי גם התחיל לעבוד בטיל. אוקיי, אני אעביר רגע, אני אעביר רגע לחלון הסקה. עובד לי בסדר. אני אנסה לסגור את הדברים שאולי מעיקים פה, כי יש לי 50% CPU usage, 50% memory usage, כל השאר נראה סבבה. גוגל, קרום אולי קצת כבד, אבל חוץ מזה לא משהו מדהים. אם יש לך שני מסכים עם קצב רענון שונה, זה יכול כן לגרום לזה להיתקע. אני לא חושב ש... אם אתה קופץ ביניהם. אני לא, אני פחות או משאיר... סבא. אני משאיר את השיחה בצד שמאל וכל הדברים העיקריים בו. אבל אני אבדוק רגע. לי יש שני מסכים, אבל בינתיים או עד עכשיו לפחות זה לא עשה לי שום בעיות. זה בעיקר כשהרזולוציה וקצב הרענון שונה והחלון נתקע על שניהם. ואז הוא מנסה ליצור שתי תמונות בקצב רענון שונה ורזולוציה שונה ויכול להתקע. אני לא רואה איפה אני מגדיר את זה. אני רק חושב שמזל שסקרול לא פה, כי הוא היום מסתכל על כל הגורס וכאלה I'm dead! ורץ פנימה. No, stop! Come on! Oh, come on! הרגע, I'm dead? They are ghost. אני דווקא חושב שאולי זה יותר משעשע אם מישהו פשוט ככה יגיד לא, סקרול, אל תעשה את זה, זה לא טוב. אם מישהו יגיד לשיר שזה undead שיר, כן, כיף שאתה תלפו סיקל אינגרידיאנס, כי הם נראים אינטליגנטים. אם זה undead אינטליגנטי זה לא צריך להיות. יכול להיות שאולי גם צריך להתחיל את הבראוזר שלי. Using Ghost, זה גרסה מודרנית של להרים הצגה? אני חשבתי שעושים מצגות עם illusions. כן. אוקיי, זה מגיב נראה לי טיפה יותר טוב. אז הנגה מסתובבת לכיוון היונטי שאמרה לה את זה, ופשוט ככה איך אומרים, איך קוראים לצליל שהנחש עושה? כן, אבל מה השם שלו? מלחשש? אז היא מלחששת לכיוון מלחששת לכיוונה ופשוט נותנת לה איזו סתירה עם הלשון ועושה לה את זה. I can take it, it's okay, I'm dead. save. קון סייב, סבבה, קון סייב, כן. יואל, תטיל בשמי בבקשה, קון סייב, היות ואין לי את היואנטי.
לא, רגע, עצרו, לא יואל, לא יואל. להטיל לך? כן, אני מבקש. אין לך סיכוי טוב, אבל זה הצליח. תודה רבה. אז זה 21 נקרוטיק דמג'. I'm still up, מו מו. זה ספל? איתי? משהו איתי? כן. אז באדבנטג'. They are fucking yuantids. גם נכון. בסדר, I succeeded. כן, נתחיל לך לך. זה לא משנה פה. קיירו, תזיז את היוונטי שלך. רגע, זה... An other magical effect. זה גם חצי מהנזק. לא, זה לא חצי מהנזק. אני משחק את קיירו עכשיו. לא, אתה משחק את היוונטי שלך. רגע, אלון, מה אמרת לגבי זה? אני אמור לחטוף רק חצי מהנזק הזה? כן. Adventure Save against spells and other magical effects. בסדר, אז הוא בכל מקרה הצליח. הוא לא יכול להצליח יותר טוב. לא רזיסטנס. אוקיי, איזה יואנדי שלי פשוט יורה עליה עם שורטבו. פשוט. 15 ניתז לה מהשריון. אוקיי. של מי היואנדי הזה? שלי. אוקיי, אז אני... לא, זה? כן. לא, זה של אברוס. זה של אברוס. שלי זה שהכי קרוב אליי. זה של אברוס. ערן פשוט, לא הורדת את ה... לא מחקנו את האינישטיב שהיה לדמיות מקודם, וכן גילגלנו ליואנטי עצמה, אבל זה למה זה בלבול. נכון, לכן... אני הבנתי שלא כולם הצליחו לגלגל את זה כמו שצריך, אז פשוט הולך למה שפים... לפי מה שבראשון. אז אשתו היואנטי של אברוס. סבבה. יש לי שאלה, הנחש דיבר מתי שהוא עשה את הקסם? זה היה כאילו... בלייט זה... בלייט זה... ורבל סומטיק, כן. אוקיי, אז היואנטי שלי אומרת לו, אני מציעה לך לשתוק. ג'סטשן... שתוק. איך שלי איבד כל כך הרבה נזק? כי זה התחיל עם חיים נמוכים מההתחלה. לא, אבל היה לי 29, עכשיו אני 8. סליחה, עשיתי זה ליונטי הלא נכון. אני שומר על היונטי שלי. נכון, זה אמור להיות לזה. אוקיי, אני לא אקצייר מה פיטנאית עושה בתור אנקילוזאוס כרגע, זה זה. היא אוכלת פופקורן ומסתכלת על מה שקורה. לא נראה שזה השפיע על הנהגה. כן, באמת, טוב, הבנתי. תור היונטי של שיר. רק רגע, אני רק אגיד מה שיר אומרת, ואז אני אעשה את התור שלנו, שיר אומרת, אברוס, הם יתאו עליך שאתה יודע. זה אומר שבשביל להתפיל לחשים כאלה אינטליגנטים? כן. והם נראים לך כמו על מתים? כן. הם לא בדיוק על מתים, מה שאתם רואים זה משהו שנראה כמו סוג של אשליה. אתם רואים שזה חצי שקוף. זה זיכרון של המקום. שיר שואלת את אברוס. מה הפרסוני? אוקיי, אז לא, אז זה נראה יותר כמו אשליה. אוקיי, והיא אומרת, אז בוא נראה מה קורה. והבחורה הזאת תבין שכמו שהיא חסינה לרעל, יש סיכוי טוב שנחשים אחרים חסינים לרעל, ותתקרב אליה כדי לחתוך אותה עם הסימיטר. לחתוך. טום טום. הראשון פוגע ומוריד שתיים? וואו. יש גם מולטיטק? יש מולטיטק? כן, בשתי מתקפות. אוקיי. יש כן. אז מידנייט. מידנייט מסתכלת, אומרת, מישהו יכול לעשות דיספל מג'יק לשטות הזאת, ומגיע לפה ותתקן. בוא נראה מה קורה. לא. לא. למה? אי פעם חשבתי שאני מפגע במשהו. היי, אבל הנזק שלך זה... הנזק שלך... צל. היואנטי שלי תסתכל על פרצוף הנחש שמולה ותכריז יום יבוא והגיבור צל יבוא בין קומט מוטסטאב
היא פשוט יקרוב פעמיים שים את הר. אני חושב ככה, רואים ככה את סל כזה, ככה מרחוק יושב על אנקילוסאורוס כזה, ככה, בזה שהוא חושב את זה ככה, לכולם כזה, ובינתיים נעיון תגיד. ככה הוא מסתכל עליך כזה. אתה יכול בבקשה להטיל לי שתי הטלות שים את הר? כן, כן. אתה מסתמך על המזל שיש לך תמיד יש, אני מבין. איזה מזל שלי תמיד יש, אני חטאתי בפעם הקודמת, אבל יאללה. שימי את השני. יאללה. שניהם פוגעים, יפה מאוד. אני רציני כשאני אומר שזה נראה לי כאילו ממוצע של שחר בקובייה הוא 15, לא 10. היא זזה לכאן ו... attack of opportunity! יון תצא לכל attack of opportunity. טוב, יואל. יואל. סליחה, יש לנו את אבא רוס בדרך. אלון, תטיל בשבילי בבקשה סימיטר. אורייט! אורייט, גייז! עוד שתיים. נייס, זה מתסתבר, זה מתסתבר. נו, קדימה, תן לי לבחור, אוקיי. כן, עוד שתיים. ואז... היא מסתכלת למטה, ואז פשוט פוערת את הפה, וקו של חשמל עובר דרך שתי היואנטי פה. ועל קו, שיר, ואבא רוס. זהו, פשוט ככה, זה עובר ליד קיירו, וזה עובר דרך שיר ואבא רוס, ואתם לא מרגישים כלום. מה זה, דקסטריטי? זה... דקסטריטי באדוונטג'. אדוונטג'. כן. אוקיי. זה אברוס ומר 50. רגע, יש אדוונטג' אמרת. כן. אז בוא נזרוק עוד פעם. אז לזאת של אברוס זה 16. ולזאת של קיירו זה גם 16. Still alive. ועד אנשים שואלים למה יונטי עם ancient paladin נהדרים. קיירו. אוקיי, יונטי שלי כועסת על זה, אז תתקדם קדימה עם הסימיטר שלה. אני מניח שהיא יכולה להגיע עד לשם. כן. אם כן, אני אנסה להציד אותה, אם זה ייתן לי. יופי. ושתי מכות עם הסימיטר. הראשון מחטיא, השני פוגע. זה ארבע נזק. אוקיי. יואן דיאברוס? יונטי אברוס רצה לפה ומתחילה לצחוק בצורה מטורפת ולנסות לדקור אותה, את הנחש. אוקיי. אתה לא בטוח אם נסה לפגוע בנחש או ביונטי האחרים. לא מאוד ברור המצב הזה. עוד אחד, כיף. ראשון פוגע, שני נורי. יואנטי שיר? יואנטי שיר עושה קפיצה אקרובטית מעל יואנטי קיירו ומשספת פעמיים בסימיטר במהלך הקפיצה ונוחתת פה כמו בלרינה. כן, משספת פעמיים, הנה יחידת קטלני שתי פגיעות ואומרת חברית, תורידו אותן מהר לפני שנמות. מידנייט מינה צועקת לכיוון היואנטי שיר, את כבר מתה יום פגרת. היואנטי עצמם לא אומרות כלום, אבל שומעים ככה את זה אולי עבר בקשר טלפתי. לא, זה מחטיא. די, באמת, אני מחטיא, איזה כיף. צל. תימו לב. יואנטי צל תסתובב לכיוון היואנטי שנמצאת ממש מעליה. ותגיד לה שיאנטינה, את חייבת לשרוד, אני תמיד אהבתי אותך, את חייבת לשרוד, תברכי. יורדת לפה ותעשה את שתי התקופות שלה. יואל, אתה
בכל פעם שעלתי לשתי התקפות. אתה בטוח שאתה של יואל יעשה את זה. אוהו! כי זה מה שקורה כשמובן מגלגל למישהו אחר. ובשתי מכות פשוט מפילה את הנגה ו... וכל השאר היואנטים פשוט ככה קופצות עליה ומשספות אותה ומוריד אותה וחותכות עליה לכיוונים, חותכות עליה לכל מיני חתיכות, ולאט לאט המחזה מתפוגג. אתם מכירים את ה-awkward moment הזה שאתה לא חשב שאתה תשרוד את הרגע, אז אתה אומר את הסודות הכי כמוסים שלך ואז כאילו שרדתם? היה סטאר וורס האחרון וזה היה כל כך עלוב. ידיים, עיניים, אני כאן. אתם מכירים את זה שיש סרטים שהקונצפט הרעיוני חמוד והביצוע ממש גרוע ואתה פשוט רוצה שיעשו לזה רימייק, אבל טוב? כל התשעה סטארות? אוקיי, שנייה. לא, על מה אתה מדבר? חכה רגע, אתה הולך נורא מהר! אני לא הולך מהר, פשוט המסך מאוד איתי על זה. עד שאני מתקדם. מה, שקר להתקדם? אז תמתין. שיר! אני המתנתי, זה התקדם עצמו. כשאתה מגיע לשם אתה רואה שיש באמת איזשהו שביל שיוצא מתוך המים, מתוך איזשהו מצוק, ונכנס לתוך איזושהי מערה נוספת, והמערה נפתחת למערה של איזה 15-15 פיט משמאל, ומערה הרבה יותר צפופה כלפי צפון. כן, תשאירו את הטנק שלכם מאחורה, זה מאוד הגיוני, גלאס קאנון, סטיופד גלאס קאנון. קדימה. תמיד טועה, למה הם תוקפים אותו? כן! אבל הוא תמיד הטנק! באמת, בינתיים מתחילה לחפש במקום שהיואנטי מת, לטעה מתה את הגולגולת של הנגה? אולי זה נשאר שם? לא, אין. טוב, נו. צל יושב על גבי הלטעה היפהפייה שלו, ומטיל מג'יק מיסייל, או יותר נכון עושה מיינור אלוז'ן, אבל כדי שזה ייראה כאילו המיינור אלוז'ן הזה, זה אז פשוט מטיל אותו המון פעמים ברצף, כן? כאילו ליצור תנועה? אין פה כלום. ואז יש, לא, יש שם משהו. מיסייל ברחף לידו. אבל אתם צריכים להגיע למקום כלשהו, ולתת לי לדבר. כשאתם נכנסים לחדר הזה, יש דבר אחד מאוד ברור על הקיר המזרחי. יש דבר ראשון, המצוק הזה עולה לגובה של 15 פיט, סתם אם בא לכם לדעת, ואז אתם רואים על הקיר המזרחי יש מראה. היא בערך בגובה של 10 פיט, בערך ברווח של 10 פיט, והיא סגורה על ידי קשת של מה שנראה כמו גלגלי שיניים מאבן, אחד על השני בתוך השני, מתחברים אחד עם השני. נראה לכם שלכמו שלכאן מגיעים מאותה אחת שיש במגדל? מה הייתה המילה? מה הייתה המילה? אני לא זוכר. מה שכתוב שם, אתה צריך לקרוא את זה הפוך. זו התשובה הכי פשוטה. אתה צריך לקרוא הפוך את מה שכתוב. מידנייט נקרא את המראה הזאת בתור מישהו שניקה את המגדל במשך 100 שנה בערך? לא, זה לא מזכיר לך שום דבר כזה. נופ. יש פה כיתוב, משהו. May I investigate this room? You may investigate this room. Avaros may also perceive or investigate this room. אני בינתיים נראה לי גם עושה סוג של investigation, אני מחפש לראות אם יש מקום שאפשר להכניס אליו ידית של לסובב את המנגנון. 20. קיירו גם, גלגל את הסקר. שיר עשה שיר בוחלת את מה שאברוס וצלוסים ומנסה להבין אם היא יכולה לעזור איזשהו, אבל היא רק מסתכלת ובוחלת לראות להבין אם היא יכולה לעזור. גלגל, תוסף שם. I'm prone myself ומנסה להיראות כמו סלע גדול. שיר, תוסף שם? אוקיי. זה פרסוויז'ן. לא פרסוויז'ן? You can't persuade the... בזמן שאברוס וצל בוחנים את הדבר הזה, זה די ברור לכם שזה נראה קצת שונה. ראיתם? אני חושב שער אחד קודם שנראה ככה, או דומה לזה, אבל כל התצורה נראית כמו אחד מהשערים של הלסטר. ואתם מנסים להבין מה המנגנון פה, איך מתפעלים את זה,
ששיר קולטת שאחד הגלגלי שיניים, שפחות או יותר כל הגלגלי שיניים יוצרים איזשהו משטח די חלק, רק שאחד מהם, נגיד בערך פה, על, על השער, קצת בולט החוצה. שיר אומרת, רגע, אם קיירו כל הזמן לוחץ את דברים, תן גם לי ללחוץ על כפתור שאני רואה? אתה מקבל מי... רק שכולנו מחוץ לחדר, ורעב הראש מתחיל לצאת. אוקיי. מידנייט אומרת לה, תשאירי למראה, מירו מירו on the wall, who is the shearest of them all? אני נשאר בחדר, ואני מחכה לראות מה היא עושה. אני רדי אקשן אם הפורטל נפתח להיכנס ולבדוק אותו. אוקיי, אז שיר שרה את השיר הזה למראה ולוחץ ומנסה להכניס לטרוף את גלגל השיניים למקום. קיירו, לפני שאתה קופץ על השער, איזה צורת יומנויד הבאה? אני אשאל לך מירו. לא שזה משנה, אבל רק לידע כללי. תן להם לידע כללי. אני מציע לך לאופי שלך גמד או גנום, משהו קטן ועצבני כזה. הוא תמיד נראה לי דווקא גולייט. שאלה, האם אתה מדבר ל... שנייה, עידן, תן לו ריוסן לדבר. אני רק עונה למידנייט על המחשבה, אני אומר, תיזהרי מידנייט, יש כאן כלב בחדר, תברחי, תצאי לי את עצמך. השאלה הופנתה לקיירו או לשחר? לקיירו. אוקיי, סבבה. אז שיר ככה, אני רואה שמחכה שכל זה יגבר. אנחנו רואים ככה את שיר עם האצבע מעל הגלגל שיניים כזה, מחכה שכולם יסיימו לדבר, ואז קלינק, והגלגל שיניים נכנס למקום, ואז שבריר שנייה אחרי זה, הכל ככה מתחיל להסתובב, ואז המראה מתמלט באיזשהו מים כחולים כסופים, ו... והשעה נפתח. ואני נכנס. בזמן שזה נראה כאילו המראה במים כחולים כסופים, אומרת, פעם אסור בזדין אלה שצל אותי. שרים קודמים יצאו עליה פיין ויזה בסטוקר. קיירו, שלוף קלף. אוקיי, זה מתוך שתיים, נכון? או שזה... למה אתה כזה נלהב לרוץ לשערים האלה? קודם, שלוף קלף. כי הוא מגגש? רגע. אני אגיד לך את זה ככה. כל הזמן שתיים, שרגיל גלה כל הזמן אחד, הוא רוצה לשמור על הסדר. לא! בבקשה! זה אומר ששיר תצליח לגלגל שתיים אם זה קרה. שלוף קלף, בבקשה. תציגו את החפיסה. כן, אני לא רואה איך יכול לשלוף קלף, אין לי חפיסה. ערן, בהזדמנות תוכל לשלוח לי את הרשימת ריקורנייט בשביל שאני אבחר לשחר את הרייס הבא שלו. אני פשוט רוצה לראות כמה גרוע אני יכול לבחור. שנייה, אני אנסה לעשות דיל to Cairo ואז steal the card. Let it go. ואז אני רוצה אותו על ה... כן. אוקיי, גלגל wisdom saving throw. wisdom saving throw, זה הצד החזק שלי. יש אחד גאוני לשחר. קינקו. wisdom save. אוי, זה רגע, רגע, אני משתמש בל... פינדיש לק שלי, או יותר נכון, דארק וונס און לק, מוסיף לזה 1d10. רואים, זה הסיבה שאני רוצה, גם במקרה הכי גרוע, אני יכול אולי לצאת מזה. כן, זה לא יסיף. אני יודע כי שיר חטפה 5 כאלה. אוקיי, קיירו עובר דרך השער ונעלה מאחורי השער. מה השער עושים? אנחנו צריכים להיות... רגע, קיירו! בכל חלל וכל, כאילו זה בכל מרחק. זה בכל מרחק? אבל זה אותו מישור? זה כל מרחק. אוקיי, תן לי רגע. אם הוא בצ'ולט אפשר לדבר איתו. אם הוא בצ'ולט אפשר לדבר איתו, אוקיי. רגע, אם הוא בצ'ולט זה שיחה בין
יבשתית, זה יהיה מקוטע, נכון? לא, יהיה פשוט עלות נוספת על ה... יש לך חיוב אקסטרה פשוט. כן, יהיה עלות נוספת על השיחה. יש דיליי כל הזמן. בסדר, נעשה שיחת גובה הנה. בוא נשמע מה קורה לקיירו. אוקיי, בוא נראה. רגע, משהו פה מוזר לי. הוא משתגר מהשאר, אף שש מטר, פוגע בקיר, ואז נופל מהצוק. לא, לא. נכון. אני די בטוח שאני זוכה באיזה מיליון זהב, ויש רק איזה קאץ' קטן ש... אוקיי, אז אני אגיד משהו שקיירו יודע, ואולי יוכל גם להסביר לאחרים, אבל הוא יוצא מתוך השער, הוא פחות או יותר, ברגע שהוא יותר נכון נופל מחוץ השער, וקלנק על הרצפה, והוא מסוגל לקלוט חדר יחסית חשוך, למרות שלקיירו זה לא משנה, ויש איזשהו כיסא גדול מהנקודה שבה הוא נכנס, ומה שמאוד בולט לגביו זה שיש איזשהו כדור אדום בקצה אחת מהמשענות יד שלו, ויש דראו יושבת על הכיסא הזה, וכמה חברים שלה מקיפים אותה, ואני חושב שגם קלטת איזשהו שד שם, אתה פשוט קלנק נופל על הרצפה, כפו, לא מסוגל לזוז. אני משתמש ביכולת שלי של ה-invocation, ומפעיל את freedom of movement. אז אתה מסוגל לזוז. ואתה רואה ככה את מה שנראה לך בטוח, כי אתה מזהה את הלבוש, כהנת של לולס, קמה מהכיסא, מצביעה עליך ואומרת ואומרת באלפית, תדבר אלפית? אני מאמין שהיא מדבר רק קומן ו... כן, רק קומן ואינפרנל. אז היא אומרת משהו במה שאתה בטוח אלפית לפי איך שזה נשמע, ואתה רואה את הדברים של האדם מתחילים לזוז. אני מסמן עם היד ואני אומר בקומן אל תתקפו ואני לא אצטרך להרוג את כולכם. אתה יודע שהרוס ושיר יודעים אלפית, אם תגיד להם מה אני הולך. זה דספשן, או אתה באמת מאמין שאתה הולך לשרוד את זה? אני חושב שזה אינטימידיישן. טוב, שיר אומרת, נספור עד שלוש וניכנס? לא. הוא לא אומר לי כלום! הוא לא עונה! בינתיים אני עונה להם בראש מה שאני רואה, אני משדר להם תמונה של מה שאני רואה. גלגל שיחזור לפה, אין לי שום כוונה להיכנס ללחם בדראות. גלגל קון סייב. אוקיי, מתחילים לתקוף אותי, אה? אם זה thing of death, גם reincarnate לא יעזור. לא קון סייב, חכה עם קון סייב. דקסטריטי סייב. Dexterity, אוקיי. אהבתי את קיירו, היה נחמד. היום אין לי מזל נראה לי, אז בוא נקווה. משום מה לא מגלגל את זה, אני אנסה אותם. עידן, שומעים אותך רובוטי? כן. עד שסוף סוף ראינו שקיירו באמת בחור. תן לו רוצה להגיב. צל אני מניח שמה בקשר את יש פה דארק אלפים שתוקפים אותי. אתה ראית תמונה. ראיתי תמונה? קיירו כאילו שלח לנו mental image. אז צל רוצה to step through the portal, to send his hand, to grab קיירו, and to step back and say something just before he disappears. שנייה. בוא נגלגל יוזמה, כי זה אופסיקה. כן, בוא נעשה יוזמות, כן. אני חושב שזה יהיה גיוני. ואין הסכמתך ליוזמה? לא, אני לא חושב שצריך, אתם הולכים די להימנע מזה. זאת אומרת, אני כן, קיירו מתנגד. שנייה, אני רק רוצה להבין, הדקסטריטי סייב שזרקתי מפנים, מה זה היה? רגע. אני רק מנסה להבין. אני יכול לשנות את מה שאני עושה. דבר ראשון, כשאתה מסתכל מסביב,
אתה רואה שאתה בחדר מאוד גדול. אוקיי, הכל איטי שוב, אני לא צריך להזיז או להראות שום דבר. רגע, איפה זה נמצא? לוקח לי רגע דברים לעבוד בו. ברגע שאתה קם ומסוגל להזיז את עצמך, אתה רואה שבאמת יש פה עוד כמה דראו, ואתה בגומחה קטנה של חדר גדול מלא בהם. ואז ככה, ברגע שאתה אומר, אתה ככה מכוון את הכלים שלך לכיוונם ותיכנו שאני צריך להרוג אתכם, ואז פשוט ככה... לא, לא אמרתי תיכנו שאני צריך להרוג אתכם, אמרתי אל תתקפו אותי או שאני צריך להרוג אתכם, אני מבקש. והדבר הבא שקורה זה פשוט, היא מסמנת משהו לכיוונך ורשת מופיעה ומנסה ככה להדביק אותך לקיר, אבל אתה פשוט, אני מניח שאלה את הדגיון שלך וחותך את זה בשנייה האחרונה. אוקיי, אז... ואז יד עובר דרך הפורטל ותפס לך בגלימה מאחורה, משה אותך חזרה. ואני רוצה לומר משהו לפני שאני נעלם. מה? עכשיו, מה שאני רוצה להגיד ממש תלוי באיך הדראו פריסטס נראית. האם נראית כמו הדראו פריסטס הקודמת? מאיזו בחינה נראית כמו הקודמת? רגע, אתה רומז שכל הדראו פריסטס נראות אותו דבר? לא, אבל אני קצת I had an infatuation עם ה-previous priestess, אני רוצה לדעת אם נראות אותו דבר. הם החיות, אני לא יודע איך זה הולך. אתה רואה אולי דמיון, אבל אתה לא בטוח שזה בדיוק אותה אחת. אוקיי, אז אני נכנס דרך השער, מסתכל מסביב, מסתכל עליה, תופס את קיירו, ותוך כדי שאני צועד אחורה אני עושה לה את הדבר הבא. אתה מודע לזה שאין טלפונים נדר, נו. אני עושה זה שפת סימנים. אוקיי, די אקשן לכל דבר שעובר מישר ואני תוקף אותו. אז תקוף את צל. אוקיי, אני רק רוצה לציין שבזמן שאני נמשך לאחור אני מתחיל לקלל אותם באביסל אבא פרס. וקיירו נשלף דרך הפורטל. אתם עושים עוד משהו פה? כן, שיר מנסה ללחוץ חזרה על אותו גלגל שיניים, למשוך אותו החוצה, לראות אם היא יכולה להוציא אותו. כרגע כל הגלגלי שיניים מסתובבים וכולם ככה בגובה אחד. רגע, היא מנסה לתקוע שם בולט של קרוסבו. הוא נשבר לרסיסים תוך שניות. Wrong number! Wrong number! Wrong number! אז תראו איך מוכנים לפוצץ אם משהו יצא? קיירו זוז משם בבקשה! חבר'ה, צל כותב על פתק באלפית, כן? Meet me on the corner of Sylvanic Avenue and 5th at 9 PM next Thursday, ואני רואה את הבולט הזה דרך הפורטל. אוקיי. ערן, זה יותר מדי בעייתי בשבילי הרול 20, בקושי מגיב לכל דבר שאני עושה. תנסה לסגור אותו ותחיל מחדש, כי זה עזר לי קצת. אוקיי. אז קיירו נמשך אחורה, ומחכים עוד איזה כמה שניות, והשאר נסגר, ואחרי עוד כמה שניות הגלגלים מפסיקים להסתובב, ואז אחד אחר כזה. מתערבת כזה עם האב כזה ובא לי לחוץ על אותו. כמו שאתם רואים זה מזל שאני נכנסתי קודם דרך השער. השער ניסה לתפוס אותי, ואם לא היו לי את יכולות שלי אני לא הייתי יכול לזוז, וכנראה שהייתי הולך לשבי של היצורים האלה. רגע, מי אתה נופיל את השער שוב? לא חושב ששבי זה היה מה שהיה קורה שם. כן, קיירו. מה את פעם עדיף שיסטוף 50 חצים אותן? או אנקילו זה שישרוק? אני חושב שאם היה נכנס המלכין לוזרוס... רגע, מי אתה נפיל את השער שוב? טקניקלי, אני נכנס בגייל בצורה הזאת, פיזית?
זה ידרוש לי להידחף וזה יהיה קשה, אבל סביר להניח. איך שאני רואה את זה, אני מתחיל להיכנס בשער פתוח וכזה נתקע בהם רגע, מידנייט, אם הם ניסו לתקוף את קיירו, אחרי זה נחזור לחסל אותם. למה? הם תקפו את קיירו. הם עשו עליו ווב. דברים מעניינים. הם עשו עליו ווב. אפשר לטעון כמה זה אלים. אני פשוט טוען שיש להם דברים מעניינים, ואני רוצה את הדברים המעניינים שלהם. וכן, הם כן תקפו אותי, למרות שאני אמרתי להם לא לתקוף אותי בפירוש. אמרתי להם את זה. בסדר. אני כמעט תקפת את קיירו כל שני וחמישי, זה לא... אברוס, עליה עליו את התה. כן, שנייה. צלע, אני מניח שהוא עליי, אבל הוא התנותק. כן, הוא אמור להיות עליך. שנייה, אני אעביר אותו. וכשאתם מגיעים לזו חדש, תעצור רגע. נעצור, אין בעיה. אם קיירו מנסה לעקוף אותי, אני אפיל אותו מהמטוטים מהסדר. לא מנסה לעקוף, אני פשוט נותן לך להתקדם, ואני אומר קדימה, קדימה, שמעתי שיש קטניפ בהמשך. או בדיחת חתולים אחת, מידנייט פעם. אני אפוך אותך לכדור צמר. כן, אני חושב שמידנייט יכולה לראות מה שנראה כמו מקום מלא עמודים. אוקיי. לא, לא רואה כלום. אני יכול לראות את זה. כן, ויש שם אור שבוקע מאיזשהו, מה שנראה כמו התחלה של איזשהו בניין. מידנייט עוצרת, עושה לאנשים, ואם יש לכם ריינג' פייר אפ. רגע, שוב. גרגילו אינישיטיב. מלא פתולים, פתולים, קרפדות. איבנת כזה שחר. גרגילו אינישיטיב. למה כל הזמן איך? בגלל שלקחת פיט מפגר. איך מה עשית? גיגלתי עכשיו שתיים. זה כמו שתיים. עשו שתיים. אני, אין לי שום אזור של עמודים. איפה הקרפדות אבל? יש פה קרפדות. יש קרפדות מאחורי העמודים שכאן. יואל, שים לב, למרות שאתה אומר שזה פיט מפגר, אני עדיין מלפני שניים מהאויבים. אני מצטער, אני באמת חושב שהאלרט הוא פיט מפגר, סורי. האלרט הוא טוב למקרה בספציפי. ולדמויות שאתה רוצה לבנות בצורה מאוד ספציפית, הוא ממש נפלא. אני לקחתי את האלרט כי בהתחלה תמיד האויבים כמעט תמיד מתחילים בתור גוש ואז הם הולכים ומתפזרים, ואני רוצה לפוצץ אותם כל עוד הם ביחד. אוקיי, אז מידנייט הופך... מידנייט קולטה ראשונה, כן. אוקיי, מידנייט יוצרת מין קיר ועושה פרום. הופכת את עצמה לבטל ראום, כזה פורטיפיקיישן, ונשכבת שם. אוקיי. מי שרוצה יכול לתקוף מעליה, מצדדיה, ו... מאחורה עומד. אוקיי. יש לי בשני צדדים אויבים שירואה. בוא. דרך אגב, שירגה אומרת לכם שירואה אויבים פה. כי, שתדעו, היא מצליח שם עוד. בסדר. איפה? איפה? סוף המסדרון הזה, אתה מטאטא מאחוריה, היא תזוז כדי להביא לך קו ראייה. צלי עשה את הדבר הבא. רגע. יזוז 200 פיט קדימה, יראה את כל האויבים, יהרוג את כולם ויחזור. זהו. אתה רואה את הנקודה שעליה אני מכוון? כן. רן? כן. אתה יכול להזיז אותי לשם ואז להקפיץ אותי חזרה, כי זה בערך הפואנטה, אני רוצה לראות מה אני רואה לאורך הדרך ואז להקפיץ את עצמי חזרה. Yes, thank you, hold on. אוקיי,
אני משדר לכולם, בהמשך יש קיר של מבנה, אני לא רואה עוד שום דבר מעניין מלמעלה או מלמטה ממה שראיתי, פרט לעמודים פה למטה, ואני אקפוץ חזרה. אתה לא רוצה לראות עליהם ולא רוצה לקפוץ? פחות רק כשמידנייט שמה לב להם, כשמידנייט שמה לב להם וככה הסתכל לכיוונם, אז יש לי מכיוונם גם כל מיני וובל וובל וובל. אתה יודע מה? היות ואף אחד לא רואה אותי פה, במקום לקפוץ חזרה, מה שאני אעשה זה הייד. אוקיי. מדברים באיזה שפה שיכול להיות שמישהו מאיתנו נבין? לא. זה מדברים בקרפדית. הם מדברים בקרפדית. השאלה אם זה קרפדית ספרותית או קרפדית... קרפדית מדוברת. שיר אומר להם באנדר פרוגמן. אנדר פרוגמן. השאלה אם קרפדים שמעל היבשה מדברים קרפדית והם אנדר פרוג? או זה אותו? למה זה לא שם אותי באינישטיב באמת? זה לא? זה לא, אני אנסה מחדש. אני חושב שגרגלת למלודי ולא לעצמך. אוקיי, זה מסביר את העניין. אז שמתי אותה במקומי, אוקיי, זה מסביר. הרבה מאוד זה מסביר. מלודי, את אמורה להיות פה, שיר אמורה להיות כאן. בסדר. ואז עכשיו אני אערוך את זה, רגע אני אעורך את זה. אם תוכל למחוק את מלודי, אני אשמח. אוקיי. רן, ראית את הסטלס לבל שלי? כן, אבל אני מעדיף לבקש סטלס כי אני חושב שזה נחוץ. אוקיי, סבבה. אוקיי, אז תור שיר. אוקיי, אז שיר, אם תתקדם לפה, את החמש שרפית. טוב, אני מניח שעבר הסבורות... Just saying שהיות ויש פה גומחה, אז הייתי מגיע לפה כדי להסתתר, כדי שיהיה לי מאחורי מה להסתתר, אבל זהו, אני אצור פה סליחה של קונטיניו. אין בעיה. טוב. כן, זה מה שהיא רואה בערך, אז זה יהיה כאן. טוב! כן, מה? היא... תשימה, היא... היא תצעק להם, come and get me! וזה seek and grade יצא עיגול. אתה מטיל seek and grade? אני לא רואה עיגול. כן, הוא נמצא פה. וואו, אה, רגע, אני צריכה רק להתקדם טיפה, כן, אני צריכה להתקדם עוד 30 לכיוון, זה מה שרציתי לוודא. כן, אז היא צריכה... אתם רואים שם עוד אויבים כאילו? כן, כי למה יש... אחד. יש... כן, אז שיר החליטה לעשות להם בעיות כדי שיהיה להם קשה להגיע. אוקיי. קיירו? אוקיי, אני מתחיל להתקדם לכיוון. בוא נתחיל לזוז לכאן. מזל שיש לי. לא, אני לא שאנחנו נשתמת בך בתור פולבק ברגע שהם יגיעו. אבל אני יכול לעשות סום גם בנקודה אחרת. איפה אתם רוצים? ואני רואה את ה... אז בוא נראה רק מה הטווח, אני די בטוח שהם בטווח. יפ. כן, אוקיי, סבבה, יאללה, נתחיל מ-Good Old Elder Blast. איפה? למה אתם פשוט את הרחוקים ולא את הקרובים, אני לא מבין. באמת, זה מאוד פשוט. בצד הזה, כשאתה מצל? I don't get it. כאילו... אי פעם משתמש בטקטיקה הגיונית כלשהי? רגע, לאן אתה יורד את זה? יש קרוב, אני מתבצר, כולם עוברים את הביצורים שאני מיצ'י, ואז תוקפים את הרחוקים, ואתם מוכנים להסביר לי איפה הגיון בזה? זה נורא מצחיק אותי, כי זה נכון.
אנחנו משאירים את הרחוקים רחוקים, זה ההיגיון. רגע, אז אתה יורד צפונה? אני יורד על זה, כן. אני ניסיתי שאנשים יתראו אחריי, זה לא המטרה. אתה רובוט. אתה מקוטע לגמרי, לא שומעים אותך כלום. אתה לא יכול להיות מצליח. I can get out of trouble. הציפייה שלי לא הייתה שיעקבו אחריי. אז חיירו טס החוצה, מסתכל לכיוון המערה הצפונית, שלמען האמת לא חשבתי שתכוונו לשם בכלל, אבל בסדר. ופתחה... יש שם כמו ספציפי של אויבים. פשוט... וקרפד אחד כזה חוטף שיק שיק, מסתכל על שני חורים שלו בחזה. קרח, מנווה על הרצפה. מעולה, ואת ה-15 פיט אני אחזור בחזרה לכיוון הסוג שלא יהיה להם ירי עליי. אוקיי, אתה עושה משהו? משהו כזה. מה? אוקץ, אוקץ הוא כרגע עדיין מרגל, אני מזכיר. נכון. בוא נעיף את המאזמה. אוקיי. אברוס. גדמת. אתה בטווח לכדור יש נפלא, כאילו. כן, אני יודע, זהו, זה, זה, אני פשוט תוהה ל... טוב, אני כאילו תוהה איפה לדפוק את הכדור אש. Choices. Life so hard, man. כאילו, זה ספיר 20 פיט, נכון? יש אחד לפיירבול. בטוקן, באפקט, אם תיכנס לאפקט, יש עיגול של פיירבול. נהדר. אוי, נהדר. טוב, בוא נראה. רגע. תעתי אם אתה יכול לפגוע בהם, ואולי אם יש מישהו מאחורה כאן שאנחנו לא רואים, זה יהיה נפלא. לדעתי. כן, זה יכול להיות טוב. כזה כאן. Do it. טוב, אז אני אטיל פיירבול! wait, not everybody be so surprised. וואו, זה היה גיגול לא טוב. נהיה? נכון שזה הכי תמיד כזה שיש לך? כן, אבל ראינו שאין להם הרבה חיים. כן, גיגול לא טוב. תקשיב, ראינו ש-13 היה אחד. כאן, החצי זה 12. אם יש להם 12 חיים זה נפלא. אם יש להם 13 זה כזה, יכול להיות בעייתי. אני אנסה לבחור יצורים. אוקיי. יהיה לי יותר קל לעשות את זה דרך הדמות. רגע, הכל תקוע. רגע, יואל, אני רוצה להציג בפניך... תגיד, מתי צל נהיה סייבורג? אוקיי, תקשיבו, אני רוצה... רגע, אחד, שתיים, שלוש, ארבע, חמש, שש, שבע. אם הם מצליחים, זה 12 fire damage, נכון? נכון. אז זה לא רלוונטי, they're all burnt to crisp. אני רוצה לומר לך משהו אחד, יואל? למטה? שירה ראתה שלושה יצורים. למעלה? היא ראתה משהו שנראה לה כמו 20. היא מאמינה שצל יכול לצפל בשלושה צקר פדות לבד בכיף. הנקודה מהחירה... יהיה טיעון אחר. יהיה טיעון אחר. אנחנו רוצים לערב בקרב הזה... אנחנו רוצים לערב בקרב הזה כמה שיותר מהמיניינים של ה-DM, כי הוא לא יצליח לשלוט בכולם כמו שצריך. תודה רבה על ההתחשבות הזאת, אני מאוד מעריך את זה. שנייה, עכשיו קרפדות. זהו, ואני מתחיל לרקוד. זהו, ואז אני מתחיל לרקוד. לא תיקח לי את הבונוס אקשן. קרפדות! אחד, שתיים, שלוש. אחת הצליחה. רגע, זה... אז אחת היא לא גוש פחם. אהה. דרך אגב, מה ההבדל בין הדברים האלה לדברים האלה? אני כרגע רואה עיגול כחול אחד תקוע. תשתמש בסרגל. יש פה שניים דברים, יש שני אלה. מה ההבדל בין איך שהם נראים? אחד זה דבר אחד, והשני זה דבר אחר. כן, אבל איך הם נראים? זה הגיוני.
לא, השאלה כולם נראים כמו אותם בולימונגים כאלה או שטונים? אוקיי, תן לי רגע אחד להצליח לטפל בו משהו. בן, בייבי, בן! אוקיי. יש לנו משהו שנראה כמו קרפדה שעומדת על שתי רגליים ומחזיקה חנית. ויש לנו משהו שנראה כמו... באמת? אין לי הנדאוט לזה? אוקיי. משהו שנראה כמו קרפדה. גדולה. הבנתי. היפנוטוד. כן, זה הקרפדות שנלחמנו נגדם ב-Divinity 2. אוקיי. לא, זה הקרפדות שרצנו לתוכם בתוך מים, וחצי ממכם מתו, ואני שיחקתי את עצמי בתור חבית. כמה שחקנים אפשר לשחק ב-Divinity? 4. מה? אפשר לשחק את זה לוקל מולטיפלייר? כן. כן, מולטיפלייר, מה זה לוקל? כן, גם לוקל. אוקיי. אתה רוצה להצטרף, כל יום ראשון יש לנו קבוצה, כרגע יש 3 שחקנים, אם אתה רוצה תגיד אני, אתה רביעי, אם לא אלון יגיד אני, והוא יהיה רביעי. אני רוצה לשחק את זה עם מעיין, אז אני צריך להרים שזה לוקל מולטיפלייר. אוקיי, מכיוון שהם פועלים פחות או באותו זמן, אני אעשה את כולם באותו זמן. אז... וואו, זה יהיה קשה. אוקיי, אני רוצה לעשות סמן... That was the plan. רגע, יש לך קונסייב של DC-16. קודם כל. און, כל הדמויות האלה זה קונסייב. רגע, רגע, אני יכול לעשות סאמן וודלנד קריצ'רס גם? כי אין מספיק מינים. אם אתה רוצה שהמשחק הזה ייקח שעה נוספת, אז בכיף. יאללה, ואני אעשה סאמן גרייטר דימון ג'סט פור דה אלוביט. סתם, עדיין נליד. כן, אז... זה הכל או כלום, אני מזכיר לך על החש הזה. רגע, אני אנסה להזיז פוליווג. הם זזים לאט. רול 20 זז לאט. אוקיי, אני חושב שפה זה... תטיל מספיק נמוך, כולם ימותו ואז הכל בסדר. אני חושב שפה זה 60. חבר'ה, מיטיל סלו על רול 20. העולם. לא, זה יופי. מי ש... מיטיל, למה רול 20 נחשב בגלגול הצלה? כן, השם שלו זה יתרון. רגע, אבל השם של האתר אומר שהוא גלגל קריטי. He rolled the 20. לא, הוא rolled the D20. זה לא אומר כמו קריטי. לא, אין פה D, זה roll 20. בלי D. הוא גלגל 20. יכול להיות שזה התקווה שלו, זה המוטו שלו, תגלגל 20. וגוש טוב, של... טוב, יש לי זמן, אני הולך רגע להתחיל את המחשב שלי מחדש. רגע. גוש של... קרפדות ויצורים יוצאים מהבניין הזה, ולא נראה לי שצל כבר יכול להתחבא ממש כרגע. זה תלוי איך נראה החור הזה, האם הוא יכול לקחת משהו כמו איזה צד קאבר או משהו שיסתיר אותו מהם? זה תלוי איך נראית הגומחה, האם יש שם זיז שהוא יכול להתחבות מאחריו או לא? האם הוא וודל? הוא וודלף. אז כן. אז כן? יש להם פיצ'ר ממש מעצבן. אני אוהב אותו, פשוט לא מגיע לשימוש יותר מדי. זה שימוש נהדר. אני וודלף. מה זה אומר? אני נראה כמו סלע. לא, אתה אלף, אתה לא סלע. לא, לא, אני עכשיו נראה כמו סלע. המחשב שלי מחדש, מה פספסתי? אתה... נראה כמו סלע. הפכתי אותך לסלע. אוקיי, אחד... No, you don't. זז קדימה וזורק על שיר חנית. חנית! חנית? חנית! 23. טוב, נו, it is still shield. היא כזה תרים את המגן, היא כזה תעשית את המגן שלה באוויר וכזה יישאר מין סוג של אפטר איבט שלו והיא אמרה לו I told you come and get me, not throw stuff. Don't throw stuff. Stop throwing things. חנית.
אני... זה עכשיו AC 25, אתה צריך נראה לי קריטי, לא? קלינג קלינג. כן, אתה צריך קריטי. פנית! קלינג. אוקיי, ו... וואו, הכל נורא לאט. אל תדאג, אנחנו ננקה פה בקרוב. כן, אל תדאג, יש סיכוי שכל מי שבעיגול הירוק ימות. תשמע, אני עברתי על המפה הזאת קצת מוקדם יותר היום כדי לראות שאני באמת זוכר מה קורה, הכל עבד סבבה, הכל עבד חלק. הכל לא שמתכם. אם לא הייתם פה, הכל לא עבד חלק. אוקיי, חנית! ואני חושב שהשאר מספיקים רק להגיע לאזור הבונוביס להם. אני בצורה מחשבתית אומר לכם... רגע, מה עם הקונספט? עוד לא הגענו לזה. אני בצורה מחשבתית אומר לכם, אל תתקרבו לקבוצה הזאת של ה... בכלל, לכל הקבוצה הזאת של הפוליווגים. מה שהם לא יהיו. רגע, אתה הולך לגנוב לי את המהלך כי? כן, אני הולך לגנוב לך את המהלך. רק תגידו לי, זה פיירבול? כי אני ממש רוצה להיות באמצע שלו. זה פיירבול. כן, זה בסדר, אתה מסתכל... גם אנחנו לא יכולים להבחין בך שם. כן. גם לא אכפת לנו, אנחנו יודעים שתצל לו לא באמת אכפת לו. כן, זה כבר... אתם יודעים שפינג הוא בדיוק 20 פיט? זה... מעניין. זה כמו נשים שאטר על ברברי, אתה יודע שלא אכפת לו מזה? כן. אוקיי, תן לי סיקן אינגרדיאנס. אני גלגלתי למעלה, יצא פה, אתה רוצה את הדיסקריפשן? כן. אוקיי, דיסקריפשן אני אשלח. DC 16 con save 23 radiant. כן, זה מה שיצא בגלגול. למען האמת, איך שאתה משתמש בסיקן אינגרדיאנס ואיך שאנחנו בונים את המשחק, אתה יכול פשוט לשלוח את ה... את ה... את הדיסקריפשן, אני יודע מה ה-DC, ופשוט תיחס על הדמג שאתה רוצה. אוקיי, אז, קרפדות. קון, סייב, 16. 1, אמרנו זה 23, רדיאנט. אז איך, מה קורה? What happens to a toad when it gets hit by second ingredients? תחשוב, מה קורה כששם צפרדע במיקרוגל? לא, לא, המשפט like everything else. או לא באמת, אתם שומעים אותי עכשיו כמו שצריך? לא, אתה מקורטע לגמרי. What happened to a toad that hit second ingredients? בסיקן אינגרדיאנס. אז אני אתאר לעצמי שזה פשוט ככה, שזה פשוט כזה מין פולס של אנרגיה בהירה כזאת, וזה כזה והוא מתנדף. אז אחד מתנדף, שני... אתה צריך לגלגל אבל את ה-4D10, לא? הוא גלגל. זה יצא 23. רגע, למען האמת, 23 זאת אומרת שה... הבטוח הוא 11. אז כולם. זה באמת, זה הכל לכלום. אז... אין חצי. אין חצי. זה או שנפגעת או שלא. זה אין חצי. הוא שרד. אוקיי. אז תן לי קונסייב על השלישי. אני רואה את הקרפדה כזה עושה. הוא גם הצליח. אני אקח רמה הבאה סנטיק סטטיק. כדי שיהיה משהו יותר נחמד. הוא מתנדף. הוא שורד, הוא מתנדף. יש לך המון הטלות טובות. כן. רגע, תבחר את הבולי ווג. כדי שאני אוכל להעלים אותו, תודה. אני רוצה שתתפעל ש-75% זה בדיוק כמו שאמור להיות לפי העקומה. 75%? כן, יש להם פלוס אחד וזה DC 16. אוקיי. אז אני צריך עוד שניים, אחד נכשל, שניים נכשל. אז עוד שניים מתנדפים.
ועכשיו תור הקרפדות. לא, זה יצא מספיק, אלה, זה יצא משהו דומה לסטטיסטיקה. הצליחה. נכשלה. ונכשלה. אני מתחיל להבין למה הנחשים האלה התעצבנו, אבל יש המון מהדברים האלה. נחשים לא אוכלים קרפדות. אולי בשאדו קאי. תלוי איזה נחש ואיזה קרפדה. יש נחשים שאוכלים קרפדות רעילות בשביל להשתמש ברעל שלהם בנוסף לשלהם. אוקיי. מה שמעניין היא ככה, האם לתת לכם לדפוק כדור אש, או תכלס לעשות לשם שינוי קצת נזק, כי אני יכול. האמת, אם אתה מעולה למעלה, יש לך ממש שימוש טוב. גם ככה כדור אש נקד. שימוש טוב נהדר נכון. כן, אבל הבעיה שקיירו הולך לשים פה כדור אש, בכל מקרה. כן, אני גם הזרתי אבל. אני הזרתי שאני יכול לעשות את זה. אם אני אטיל, כנראה לא יישאר לך על מה להטיל כדור אש. אוקיי. אתה טיל, נו? אני פשוט לא רואה את הכל. זה של 20, אתה יודע. כן, הלחש שלי הוא 20. זה תופס את כולם או קצת יותר פנימה? טיפה החוצה. אך טיפה לכיוונך, משבצת לכיוונך. ככה? בדיוק. ככה. לא. די בטוח שאתה... אתה רוצה אותי בפנים או לא? לא. ככה בסדר? איך אני בפנים? רגע, אתה צריך לצאת מצורה בשביל... כן. ככה? ככה אתה תופס את כולם. פרט אליי. רגע, מי נתצאה מצורת דינוזאור? כן, כן, אני מחליף בין הזה. אז זרוק את הטוקן חזרה פנימה, ותסמן אינישטיב 22. מבומל. מידנייט, לא יודע, למה היא לא מופיעה לי. What the hell? לא, היא מופיעה, היא פשוט קטנה. לא, היא לא מופיעה באינישטיב. אתה צריך להוסיף את הידנית. היא שמאל! אתם שוכחים שהיא שמאל. היא גם ממש משתלבת טוב בצבע. כן. כן, זה די קשה כזה להבין. מה שאתה אומר מזכיר לחברה שקונת בגדים בחנות לילדים. כן, כי ככה. שמאל. דקסי, פליז. אייסטורם, אוקיי. והרטרי אחר כך, כי וואי נה. יואל, תגלגל את הנזק כדי שאירן ידע אם צריך בכלל לגלגל. יש לה 14 קולד. אני רואה. אני רק רוצה שזה יהיה כחול. זה יכול להיות כחול? אוקיי, זה סגלגל מוזר. אוקיי, אז פשוט משום מקום מגרוש המערה פשוט מגיע ברד עצום של גושי קרח בגודל של כדורגל, וכולם מנסים להתחמק מזה. חשבתי שצלע מול בפנים. צריך לגלגל את הנזק. אוקיי, זה שני נזקים, שני נזקים בו זמנית. אוקיי, רואים את זה, זה למעלה. דק סייב, אוקיי, אז אחד. זה 23, אף. רגע, רן, לא אמרת שהם מתים מ-11? זהו, אם זה, אם החצי הוא 11, אז כל... 11 וחצי. אז כל בולי ווג נקבע, פשוט חוטף סל על הראש. רוק פולס, רוק פולס, כל דבר בולי וורד דייס עושה מין תנועה כזאת של מנצחים של מספיק כזה, אינף, וברד נופל. ייקח לי רגע לסמן את כולם.
שאם אתה יכול לחשוב על מה אני רוצה לעשות. לכל השאר זה hard terrain. כן, לכן אנחנו משאירים את זה שם. אם משהו נשאר שם חד. מישהו מוכן ללכת להכין כוס קפה בזמן שאני מטפל את כל הדברים האלה? אני הולך להכין כוס קפה שלי עשיתי, וזה סופו של שלי. לך על זה. Go for it. I had cool shit to do, and now I don't have any. אולי תלק ישרדו? מצטער עידן. כן, אני גם רציתי לעשות את זה, אבל מקדים אותי, אני אעשה את זה למעלה. כן, יש פה עוד למעלה חבר'ה, אל תדאג. מה לי לדאוג יש? מה אתה עושה? אל תדאג, אמר הדאג. קאונטר ספל. או שאני אטיל עליך ווטר ווקינג ולא תוכל לנשום, כי לא תוכל להיכנס למים. קאונטר לא יישאר עוד אברוס. ההבדל בין קאירו לאברוס זה שאברוס מסתדר בלחשים, קאירו פחות. וואי, תחשבו אחורה על הקרב שלנו עם האבוליס. אבוליס יוצא מעל המים ואז מטילים עליו ווטר ווק. הוא לא יכול לחזור חזרה למים, נכון? בטח שהוא יכול. הוא יכול? כן. כי עד עכשיו אמרת שעם ווטר ווק אתה לא מסוגל להיכנס לתוך המים. לא, אתה מסוגל. זה מה שאמרת לנו עד עכשיו. אם אתה רוצה להמציא את הלחש פורסט בויינסי, אז אפשר לדבר על זה. אבוליס, יש לכל... I found a new purpose in life. רגע, שנייה, לא היה עכשיו התור של שיר? רגע. לא, סליחה, זה תור צל עוד רגע? תנו לי רגע לסיים לגלגל את ההצלות של הקרפדות עצמן. יא, אני חוזר. איפה הכפתור? אתה אומר לא, זה לא מה שרציתי, וזה עדיין אחלה אינישיטיב. למה הוא עשה זה לבוליווג? of all things. לפי כל מה שאני שומע מהאנשים, עד שהמודלים מוכנים עם המפלצות והכל, זה לא בדיוק הדבר הכי כיף ונוח בטיפול. מה זאת אומרת? נשמע כאילו משהו לא... כולם אני שומע מתלוננים, ועכשיו גם לך זה עושה צרות? לא, זה עושה צרות בגלל שהכל פה עובד נורא לאט ואני לא מצליח למצוא את הכפתור שאני צריך. אני שונא... לבאמת, בדיוק בגלל המקרים כאלו, כשדברים נהיים איטיים ומקרטיים, אני שונא את כל הממשקים האלו שמופיעים רק שאתה מצביע עליהם. כי אז הצבעתי על זה, הצבעתי, לא צריכתי, זה בדיוק הופיע ונעלם, אני לא יודע. פשוט בינתיים גלגל להם מ-D&D Beyond, למרות אותו סטאט בלוק, זה עושה את זה הרבה יותר מהר. שנייה, הצלחתי להשיג שליטה. Giant Frog, Deck Save. אחד. שתיים. אשכרה שתיים? שלוש. גם הצפרדים מתים. סליחה, לצל לא נשאר שום דבר להרוג. אני רוצה לציין שאני זוכר שאירן באמת אמר פעם אחת, שתיים, שלוש המפלצות ויצא עליו בגלגולים אחת, שתיים וארבע. אירן רק שתדע שזה לא נכון, אותו מין יכול לעשות אותך רק ירי. תורצל. כשהאשן מתפזר אתם רואים את צל עומד שם ומחזיק ביד שלו וונד אוף פיירבולס. שום אשן ירד ברד מהשמיים וכרגע הרספה פה מכוסה בגושי קרח. כן כן. כשהכל מפסיק אז אתם רואים את צל מחזיק וונד אוף פיירבול, מסתכל על כל מה שנמצא מולו, מסתכל על הוונד אוף פיירבול ואומר רייט. וונד אוף פיירבול הוא לא הטונד כרגע, אבל זה לא משנה את התמונה שאמורה להיראות לכם. מה שצל יעשה יהיה לקפוץ חזרה לחברים שלו ולעמוד ממש ליד אברוס וקיירו. אז אני מניח שזה יהיה קל, כן זה ממש קל.
אז מין בלינק לפה לא אמור להיות קשה בכלל. הולך נעמד ליד קיירו, ומה שהוא הולך לעשות זה את הדבר הבא. הוא הולך לעשות hold action, ומי שהולך לראות כדור אש, הוא הולך להתנהג כאילו הוא יראה את זה עם המטה שלו. זהו. אוקיי. שיר. אוקיי. שיר תעשה דבר כזה. שיר תצעק על קיירו, קיירו אמר משהו, כדור אש, היא לא תותיל כדור אש, היא תפתח את הנרתיק שיש שם את הבולט עם הדארקנס, ותראה אנדריץ' בלאסט על הבחור הקטן הזה. אוקיי. אז זה טנק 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 ואז מלו בטעוף תיקח את הבולט שיש עליו דארקנס ותעמוד פשוט חמש ספית מאחורי קיירו עם דש שלה, כך שקיירו נמצא בדיוק בתוך הדארקנס שזה אמור להיות פה. כן? לא, זה כן היה כאן, צדקתי. הילה, הילה. כן, אני אשים לה הילה. נקודה, 15. את אמורה להיות בצבע אפור, שזה יראה יותר הגיוני. רגע, עדיין לא סיימתם את הקבוצת צפרדעים שלכם? לא, של שיחק. כן. אם לא צלמו את הצפרדעים שלכם, לא צלמו עוד. שיר, שיר כזה עומד בצורה שהיא תבין את זה לקייר או לאברוס, אבל אברוס עדיין יוכל לתקוף אם הוא רוצה כדי לא לחסום את הראייה. טוב, קייר. אוקיי. רגע, נראה אם האתר הזה עכשיו כבר... אוי, שיט. כל האתר הלבן. רגע, אני אנסה לרענן אותו. Hold your horses. Which horses do you want to hold? איבדתי אותו. זה מאוד לא אחראי מצדך. בוא נראה אם זה רוצה לעלות מתישהו היום. לא, שקט. שנייה, אני אנסה לקטון את האתר הכללי. וואו. רגע. אוקיי, זה לנץ'. Everything is difficult. אוקיי. יופ. אורייט, אורייט, אבל זה יופי, זה מתחיל להתאיין. רגע, עוד רגע אני גם אראה את עצמי. רגע, אני עדיין רואה שהכל שחור. רגע, לא, משום מה אני רואה רק את עוקץ... הנה. אוקיי, כן. מה שאני הולך לעשות, אני הולך לראות פיירבול שיפגע בכל הקבוצה של הבולי ווגינג האלה. בוא אני אעשה את זה. קאונטר ספל! אני עושה את התנועות של קאונטר ספל רק כדי להביל את קיירו. איך שקיירו מטיל את הכדור אש, גם אני עושה עם המטה כאילו אני הטלתי את הכדור אש, אני צועק אקספקטור פטרונם, ומעמיד את עצמי כך שזה יראה כאילו אני עשיתי את זה. אוקיי, אני פשוט נועץ מבט רצחני באברוס בזמן שאני עושה את זה. אתה יכול לנוח למקום שבו אתה לא יורד דרך קיר? שאלה אחת, מלודי משחררת חושך כאילו? כן. אז אף אחד מהם לא רואה את זה, טכניקלי, טכניקלי. כן, אף אחד לא רואה את קיירו מציל את זה. אז שיר ממש... זה גם נכון. כן. כולל איתי שלא מבינה לאן הכל נעלם. ושיר אומרת, כדור האש של צל מגניב. רגע, אם מלודי נמצאת 20 פיט באוויר, זה לא מגיע למידנייט. אה, נכון, מידנייט לא בחושך. אוקיי, מידנייט לא בחושך. יואל.
בכל מקרה, אני מטיל את הכדורש ככה שממש רק הקצה שלו יפגע בקבוצה הזאת, כך שאם יש עוד כאלה שאני לא רואה אותם והם נגיד כאן או כאן, שחר. אולי זה יפגע גם בהם. מה? יש באיפה יש לך את הרף הדמות, יש אפקט, יש שם פיירבול, אתה יכול למשוך את זה ולשים את העיגול. גם אם הם יצליחו, הם כולם נשרפים. וואו, פיירבול, אם אני מושך אותו אני... יהיה טוקן ואז אתה יכול... אני לא רואה איך אני מושך את הפיירבול. עזוב, אתה פשוט... לא משנה אבל רוצה לדעת. טוב, אחר כך. Go away, bullywogs. תודה. אוקיי, ואחרי שאני עושה את זה, טוב, אני נשאר איפה שאני, גם ככה בחושך והכל טוב ויפה. אברוס? זהו, זה התרוס שלי. אברוס מסתכל על צל ואומר לו, אקספקטו פטרונום! לא אקספקטו פטרונום! זהו, זה הטור. אוקיי, אני לא ידעתי שהטלתי פליינשיפט וחזרתי למדור הגיהנום. אז נשאר אז יקר בית שלך קרפדה מגיעה בדהירה מאחוריה עוד שני בוליווגס וזה תורם. יש פה עוד בוליווגס שצריכים כבר, צריכים לזוז כבר, לצאת מהסיקני גיידינס קודם. אז רגע, אז השאלה האם הם אמורים להיות בטווח של הכדור? בוא נראה. בוא נראה. אוקיי. זה אומר אם הם כאן בערך. בוא נראה, אם נצליח לתפעל את המפה. תעלי למעלה. קדימה. קרון אמרת שאתה... שם את זה כשהם בקצה, אז היה כאן, נכון שם? נכון. הוא היה מגיע לפה ונשרף. מעולה. הוא היה מגיע לפה ונשרף. תגידו, מי כאן מצביע בעד לעשות פסט וורד לקרב הזה? למה? כי נראה לי שאני... זה משעשע, אז... אני חייב לשאול אותך שחר, אני מצטער שאני קוטע לגמרי את הרצף. אתה רץ קדימה כל הזמן, דוחף את ההרפתקה קדימה, להגיע לקרב, מגיע לאמצע קרב, ואז הוא... כן, לא מעניין אותי, בוא נרוץ קדימה הלאה, לאן אתה ממהר? תקשיב, העניין הוא לא שאני ממהר, העניין הוא ש... אני די בטוח שאנחנו פשוט מפרקים אותם בלי שום התנגדות, והאתר סופר איתי. כן, אחרת לא הייתה לי עם זה בעיה, כן, אם האתר לא היה סופר איתי. זה לא קשור ליום לאתר, זה האופי של המשחק, כאילו אתה תמיד ממהר לאנשהו, תהנה לי הרגע. שחר, אני רוצה שגם ידע נשמע. שחר, קרב הזה הזדמנות נפלאה לרולפלי. אני רוצה... זה מה שקרה עם עידן, עם הכדור אש, זה הזדמנות נפלאה וכיפת לרולפלי. אז מה נתקדים האלה, זה כאילו בשום דבר. אני רוצה להציע חלופה. או כל אחד יגיד מה הוא עשה בתור שלו ונדע שהצלחנו כי עם weaklings לידינו, אבל בוא נעשה את זה בכיף, כאילו epic level כיף, שכל אחד יגיד איך הוא הרג את האויב שלו. אז לא, הם רוצים שנמשיך את זה, בוא נמשיך את זה. תכחו שאמרתי משהו. אז כמה body walking עוד חיסלתי שם, כמה עוד נכנסו? עוד שלושה. קול, כלומר אני חיסלתי שם. כן, זה צל חיסל. אתה היחיד שיודע שזה לא היה צל, כי שיר לא הסתכלה לאחור. כן. והצפרדע נחסכה מזה, כי היא הייתה בדיוק בחוץ. אוקיי. קול. ערן, נגיד לך את זה ככה. כנראה הייתי מנסה לפגוע בצפרדע ולא בבוליווג אם הייתי רואה אותה בחוץ, אבל לא נורא. לא נורא. טוב הבא. הרדה מתקדמת. רגע, הרדה מתקדמת לכאן. אוקיי, מידנייט. Are you sure it should be that small? Yep.
זה נראה טוב. אוקיי. אוקיי. מולום. בעיקרון, שמאל עדיין תופס 5 על 5 פיט. זה רק טייני שפחות. אין לי בעיה, מה שבא לך. זה פשוט איך שהקמפה נראה. אוקיי. אוקיי, I'm going here. ונעלם. העניין שבהם אתה עומד בדיוק מתחת להטלף, אתה עדיין לא בתוך צעדה. נכון. 20 פיט רדיו. הדארקנס זה 15. אני כאילו מבצבץ את זה מעלה. רק כזה, אתה ניגש מתחת ל... אתה ניגש מתחת... A ball of darkness. יש כדור של חושך ואתה פשוט נכנס לתחתיו, והוא... אם מידנד עושה ככה, היא בקושי נוגעת בו. Hold it like a razengan. אני מעמיד את היד שלי מעל לבול ומסתכל על הצפדים ואומר, ההא! וואי, שעתיל אינטימידיישן. כן. אוקיי. טוב, זה אמור להיות די מפחיד. יוצאים מהדבר החשוך הזה הרבה מאוד דברים מפחידים. פיירבולים, בלגן. 19! צל. אוקיי. מי פה ראה את הסדרה The Boys? לא ראיתי אף פעם. אני קורא את הקומיקס עכשיו. אוקיי. בגדול זה מתאר עולם שיש בו אנשים עם כוחות על-טבעיים, but they're jackasses. ובגדול הסדרה פחות או יותר מתחילה בזה ש... פוגשים בגיבור סדרה שהוא נטול כוחות, יש לו חברה, הם אוהבים, ואז האדם הכי מהיר בעולם בטעות רץ דרכה. It's in... She explodes. Totally explodes. Want to do that to him. הסצנה הזאת ממש מוכרת לי. Want to do that to him. אוקיי, איך בדיוק רוצה לעשות את זה? זה לרוץ לקיר הזה, לטפס עליו, כי אני יכול לרוץ לאן שבא לי כי זה, ואז לקפוץ ממנו דרך הצפרדע. תן לי את ההתקפת unarmed שלך. אפשר לעשות זה פעמיים כי יש לי שתיים כאלה? לא, זה יש לך ניסיון אחד הזה, זה לא... אתה עומד שם, נותן מכה, ואז רואה איך זה מה קורה ונותן עוד מכה. אתה עושה את הכל בתהליך אחד. It is thematic. It is thematic. גלגל על המושג אחד. Unarmed strike 1. אוקיי. אז במקום drop kick זה drop dive. Yes. Any advantage on this shit? לא. לא, בסדר. אלן, הצלחתי להפחיל את הקפדה? 19-14. בוא נראה. תוסיף לך קושש. אוקיי, אתה עושה 15 bludgeoning damage. לקרפדה היה 6 hit points. How do you want to do this? הייתי פה, I moved through her over here. I have more קרפדה on me. רגע, אתה בעצם אומר שאם תמשיך להשיג מהירות, אתה יכול לעשות את הצנה של סטאר וורס שהיא לוקחת את החללית ועוברת ב... אמצע הצי שלהם? רגע, אז בעיקרון צל מכין לעצמו מעיל קרפדות. שם. כן. שם. אני מרוצה מהתור הזה. זהו. סוף הראה יותר קרפדה מאשר בן אדם. ורגע, אתה יודע מה? בהמשך ההתקפה שלי אני הולך לתת... המשך מכה לקיר, כאילו אני נכנסתי בו עכשיו, כן? אז אני מצפה לאיזה סדק בקיר. אוקיי. שיר תעשה דבר כזה. תעוף לכאן,
תצלול לחשיכה. מהחשיכה יעופו סים שפורים שנרים את החשיכה על היצור הזה, מה שנקרא אלדריץ' בלאסט. ותגיד, 1, 2, 3, 4, לשכולם ידעו כמה היא רואה שם. על מי אתה יורה את זה? הקרפדה הגדולה שכאן. הקרפדה הגדולה שכאן. אם נצליח לבחור אותה ולראות מה ה-IC שלה. למרות שזה נראה לי בזבוז, כי הקרפדות האלה כנראה אין להם יכולת לזרוק ג'אבלינים כמו שאר האויבים שלי. כן, שתי מכות פשוט מוריד קרפדה. ואז היא אומרת, היא סטינג ומצביעה על מלודי. מה? היא מצביעה על מלודי. אלון לא יודע, אני אומר לא יודע למידנייט, כי ראיתי את השמות התבלבלתי. היא זימנה אותי. אוקיי. כאילו, דברים יוצאים מהכדור החשוך הזה שהם מפחידים לי. הם ראו... מה קורה פה? טוב, קיירו. אוקיי, קיירו זוז קצת לכאן, קצת לכאן, לכאן. עוד פיירבול? אוקיי. כן, למה לא? יאללה, אני חושבת שם עצמודים אחרים. וואי דקנות. אני רוצה רק לציין שאני לא אמרתי לך להטיל פיירבול, אתה עושה זה מבחירתך החופשית. זה שעוד רגע אנחנו נלחם בחמישה דראפ פריסטיסס לא אומר שום דבר. רגע, אבל איפה אתם רואים עוד יצורים? כי אני רואה רק אחד. שיר אמרה, 1, 2, 3, 4 ואז חזר, לא, 3 הם לא שורדים לזה, הם לא שורדים לזה. כן, בכל מקרה זה מה שאני חשבתי לעשות. אז כן, מעולה. זה די הרבה נזק בשביל פיירבול, לא? כן, זה רמה 5. זה נסתנר רק 5. אוץ'. זה 10D6, הממוצע אמור להיות 35. אוקיי. זה טיפה מעל הממוצע. There are no more frogs. There are no more bullywogs. אז מה אתם עושים? אנחנו עדיין בטרן אורדר? כן. רגע, אני שכחתי למחוק את זה כשהשאיר עבדת הריכוז. זה שנה לעוד קצת, תלוי לאן אתם הולכים. ספרד אאוט, טו דר, טו דר, קלין דה פלייט. אברוף, בואו נעלה למעלה. רגע, לא, בואו כמה רגעים. בואו נבחן את המבנה. טוב, בסדר, בואו נבחן אותו ביחד. ושיר הולכת למלו... רגע, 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 רגע. קיירו סיים את תורו? רגע. כן. אוקיי, אז תור אברוס. אני לא אזוז עדיין. אני לא אזוז, אני אחזיר את עצמי לאיפה שהייתי. אברוס מכין טול דה דד. על אויב שהוא רואה. אם הוא יראה. בטעות. נהיה, אני צריך לבדוק משהו. TTD. זה לא TDD? All the dead. TTD. לא, זה לתימנים, זה DDT. TDD. אני חושב שפעם הראשונה ששיחקתי עם ערן, במפגש הראשון שהיה פעם שיחקתי עם רן, היה לי איזה בדיחה סלש גזענית מול נעמה. ועכשיו נעמה התפקעה מצחוק, ורן נתן לי את המבט של לא עושים בדיחות גזעניות. לא נורא, עדיף לדעתי להקים DMC. מה מידנייט עושה? מיניים מתחילה ללכת לכיוון ההום 1, 2, 3, 4, 5 זה כל מה שמיניים הולכת. אתה זוכר רפטרי, נכון? רגע, אני רוצה רגע להביא את זה שלי אליי. אוקיי, כאקשן
can I move this shit? Yeah, I will cast. את זה. מונבין, שזה 5 פיט, 120 פיט קדימה, בערך אני רוצה אותו פה. שמתי לך כבר מונבין? לא. אז תן לי רגע. משהו כזה פה. אני חושב שהוא גם עושה לייט תוך כדי, אבל דים לייט. אני צריך new character. כן, dim light. זה איון קאנון שפשוט הולך לאט לכיוון למעלה. צל משגר למידנייט מחשבה. כמה מגניב זה יהיה? אני אקח אותך. ערוץ ערוץ ערוץ, כמובן הכל בהסכמה, אקפוץ ממש גבוה מעל לקבוצה של אויבים ואסמוך עלייך שאת תהפכי לאנקילוזאורוס. אני רוצה את זה בערך פה, כי זה בערך הגבול שאני רואה. אין שם שום דבר. שנייה, אני נוסע לארגן מונדים. You can see me, I'm not hidden. אוקיי, אז 60 פיט פה בערך. יד, אתה לא יכול לראות את המקום שיש בו אור מהמדורה? אני לא רואה, עד המדורה יש לי אזור חשוך, אז אני הולך להאיר את דרכי קדימה. אתה זוכר של השיר יש גם בולט שיש עליו לייט, שזה מחזיק שש פשוט, שהיא אמרה שמוכן לתמיד. זה בסדר, אני יכול להזיז את זה 60 פיט כל בונוס אקשן. אני זוכר שהיה לי את זה. היה לך את זה כשהיינו עם הבליסטראות למעלה, נראה לי זה היה קומה, אותה קומה עם העצמות של הדרקון, זה היה 2 או 3 שאני לא זוכר. לא, היה לי... אבל שם היה לך מונבים, שם השתמשת בטוקן. כן, אני מנסה למצוא אותו, אני בטוח שיש לי אותו. טוב, נשתמש בזה בינתיים. לא טורץ'. בינתיים אני פשוט פונה לצל ואני אומר לו, you think the darkness is your ally. You merely adopted the darkness. I was born in it, molded by it. אתם יכולים לפחות להיות מקוריים. אני מטיל את המונלייט על קיירו בעצם. אני רוצה רק לציין, אבורוס באמת נולד בחשיכה? הוא הגיע, הוא נולד שדו פניין? הוא באמת גדל שם? הוא מוצב על ידי החשיכה? אז בשביל אבורוס זה נכון? זה חייב סתם שקר? רן, אין שליטה על זה עדיין? שנייה. אין דבר כזה סתם שקר, אילן, תלמד את זה. נכון, יש שאלה. בעידן, התשובה שלך, היא תגיד, אין בעיה. זה אמור להיות... סליחה, נכון. Controlled. Emits lights, כי אני לא רואה את האור. הצלחת להשתמש בזה? יול? שמתי את זה, אבל הוא לא פה לטוב. נכון. איך... האם רדיוס של דין? אני ממש מרגיש... מי אמר שהוא נולד בחשיכה? קיירו. כ-40 רדיוס דים לייט. ואגב, זה לא שקר, זה פשוט חשיכה מטאפורית. זה עושה רק דים לייט? כן. רק דים לייט. אוקיי, רגע. רגע, יש בעיה עם הנחש הזה, את האמת. למה? הייצור היחיד שנמצא בערך בקומה שהוא שיפטר זה אני. נכון. זה לא היה חכם. לא נורא. אוקיי.
ככה משחקים בהילוך איתי. ככה. רגע, אני מנסה להיזכר בציטוט המדויק, איך זה הולך. או, you merely adapted the darkness. I was born in it. אני רוצה לנצל את אורי. אני רוצה ללכת למקום שממנו אני רואה את, את קיירו, ואז אני אומר לו, Oh, you think the darkness is yours, do you? Now you see me. ואז אני לוחש לו באוזן, Now you don't. מה שכן אני רוצה לחשוב על זה כמשהו מצחיק, זה שהוא עושה את זה, now you see me, now you don't, ואז הוא נופל על הקרח וזה hard to hear והוא מחליק. ושיר אומרת, אז פה בסדר. רגע. אתה בא לסוף אותי או לא? לא הבנתי. אני בא לסוף. רגע, רגע. שיר גם רוצה לצל את התור שאומרת, רגע, אבל אני לא רציתי בחשיכה, אבל כן גדלתי שם. והיא כן סורמת לי בפרידים. כן, את נראית כמו מישהי די חשוכה. אתה מודע לזה? כן, רן, אנחנו... אם כל זאת היית מזמן הלהאונד, היית פשוט צד את כל הבלרוג ספרדעים האלה כבר? אתם רוצים ללכת לכיוון הבניין? שנייה. אני מציע שאנחנו נלך... אני רוצה להשקיע שני תורות בלהחזיר את הספל סלוטים שלי. אוקיי. זה אפשר להחליט, השאלה אם אתם רוצים ללכת לכיוון הבניין. אני אחד, מציע שאני אלך לכיוון הבניין. שתיים, אני רוצה להציל הצעת ייעול לפעם הבאה. אירן, למפגש הבא תכין את המשך המפגש. אלון, למפגש הבא תכין את ההרפתקה שלך. פשוט נעשה את שניהם בו זמנית. אני לא יודע אם זה יעבוד או שזה פשוט יהיה רבע מהירות. אני אומר, stick and destroy, בוא נעלה למעלה קודם, ננקה את הכל ואז נראה לבית. אז זאת ההחלטה? שיר מסכימה עם מידנייט. רגע. מידנייט, come on me. האמת אני לא חושב שנשאר לי צ'ארג'ינג. שורט רף? לא, לא, לא. בוא נציג את זה. אחרי הניקוי... דוד, אני יכול להמשיך לרוץ דרכם. זה לא מעט אותי אפילו. אבל אם נעשה שורט רסט, אני יכול לעזור לכם לנקות אותם יותר מהר פשוט. אני בזבזתי שני ספלסלוט מתוך 14. גם אם אתה יושב פה בחושך ומסתכל על התקרה בחצי שעה הקרובה, אנחנו בסדר. חלק מאיתנו הם וורלוקים. יאללה חבר'ה, בואו נמשיך, בואו נמשיך. בואו נמשיך קיירו. קיירו, הם כל כך חלשים, לא שזה, האמת היא שאתה עושה מספיק כזה גם ברגילות שלך. הם חלשים, זה פשוט יותר מהיר להרוג אותם בקבוצות. אוקיי, אז אתם הולכים דרך המנהרה הזאת צפונה איפה שהמונבים. יש. אוקיי, אני רק אגיד ששם יש מערה שנראית כמו כפר קטן, מלא כל מיני בקתות. ואם אני צריך לפתוח את הפייג' מניו ולהפעיל משהו, אנחנו נחזור חזרה לדף הראשי ונסיים להיום. אוקיי, אז אנחנו אומרים שגם את הוורן וצ'ילדרן לא משאירים, כי... everyone is born evil. אני לא הורג נשים, אני לא הורג ילדים. אני לא הורג נשים, אני פשוט מעביר את המון בקתה מעל בקתה. אני רוצה לומר, עידן, זה לא ילדים, זה ראשנים. אני שולח את האנשוף שלי. אפשר באותו רוח גם לשאול מה אנחנו מוצאים במבנה? לא, כי לא הולכתי להסתכל שם. כן, אבל אתה יודע, תיאורטית עשינו את זה, אתה פשוט לא שמת לב בגלל שזה לא ניתן.
לא, אתם החלטתם אחרי שלא ראיתם עוד אויבים מתקרבים, להמשיך כלפי מעלה. אוקיי, זה היה מתיש. לא, משחקים יום שני? צריכים לשנות מערכת. מה? יש, אין לנו שום דרך לשנות מערכת. אם אתם רוצים להשקיע קצת כסף ולקנות את פאונדרי, הבנתי שהוא ממש טוב, אבל הוא עולה כסף מההתחלה. אבל אתה תצטרך לקנות את המודול מחדש גם. או לבנות אותו, שזה קצת מתיש גם. כן, אתה עדיף שלא. אני לא בטוח אם יש מודולים לפאונדרי. אני חושב שגם מה העלות הכספית. מה העלות הכספית של פאונדרי ומה העלות הכספית של המודול בתוך פאונדרי? שנייה, אני חושב שפשוט אין, זה הכל קומיוניטי. אני רגע מסתכל. לא, זה לא מודולים כאלו, זה כל מיני תוספים שאפשר לשים על התוכנה. לא, צריך לבנות הכל מאפס. אז אם דרך לעשות אימפורט למפות עצמן, אז נראה לי זה יהיה בעייתי. מה שאני הייתי עושה, ואני ממליץ, המפות זה לא הבעיה, הבעיה היא להרגיש את הטוקנס. לדעתי זה לקחת דף, להוסיף דף למפה ופשוט לחלק את המפות, לעשות קונטרול קופי לכל האזור הספציפי ופשוט להעתיק את האזור של המפה שאנחנו משחקים. אני חושב שהבעיה שלנו, לא יודע, בוא נעשה את הבחינה הבאה. אנחנו נמצאים בעמוד הראשי. ערן, האם יש לך בעיה לטעון דברים עכשיו? זוכת מומבי בנימה. שחר, רגע, הפסקנו את השידור, ערן? לא, אנחנו נתראים משדרים. טוב, אז תודה לכל מי שצפה. אנחנו זוכים יום שני? אני אפילו עדיף יום שני כי יש מצב שברבי אני לוקח חופשי. לא, אלון לא יכול. טוב, אז יכול שגם יום רביעי לא יהיה? רגע, יום רביעי יש מצב שאני בחופשה. מה לגבי יום ראשון? זה יהיה קצת לחוץ מבחינתי. נכון לעכשיו הוא פנוי לי, אבל זה תלוי גם אם כולם יכולים. זה יהיה קצת לחוץ, טוב, נדבר על זה, אנחנו נסיים להיום, לילה טוב. לילה טוב.